הנפוצה ביותר בהיסטוריה. יש בורא או אין בורא? שפכו על זה הרבה דיו, דיברו על זה בלי סוף, מתווכחים על זה כל רגע ורגע בכל שפה, בכל פינה בעולם, ועד היום לא לכל אדם בעולם יש מסקנה ברורה לגבי הימצאות הבורא, אם יש כזה דבר או לא. האם ניתן להוכיח בצורה אבסולוטית ללא כל צל של ספק את הימצאות הבורא, ניהולו בבריאה, התערבותו בכל פרט ופרט בטבע, בעולם, או לא ניתן? שאלה ראשונה. בהנחה והצלחנו להוכיח שיש כזה דבר בורא עולם, שמסדר ומשגיח ומפקח על כל פרט ופרט בבריאה, נשאלת השאלה, מה הבורא הזה רצה כשברא אותנו ושם אותנו כאן? מה הייתה התוכנית שלו? של מה הוא היה צריך אותנו כאן? מה הוא מצפה מאיתנו? בקיצור, במילה אחת, בשתי מילים, מה תכלית החיים? זו הקטגוריה השנייה. קטגוריה השלישית והחשובה מכולם, כיוון, אני אומר החשובה מכולם, כיוון ששני העניינים הראשונים הם יחסית לא כל כך מסובכים. ניתן בקלי קלות, ממש בקלי קלות, להוכיח שיש בורא לעולם. אחר כך ניתן, קצת פחות בקלות, אבל עדיין די בקלות, ניתן להוכיח מה תכלית החיים, מה תכלית הבריאה. אבל השלב השלישי הוא קצת יותר מורכב ויותר מסובך. האם אותו בורא ששם אותנו כאן, הדריך אותנו בצורה מפורטת, מה הוא רוצה מאיתנו, מה תכלית החיים? או שמה הדבר נשאר בגדר חידה עד לרגעים אלה? וכל מה שעלינו לעשות זה לשער ולנחש ולחפש, אולי זה מה שנגזר עלינו, כך טוענים הרבה אנשים היום. או שמה, הדברים ברורים כשמש, ללא ספקות, ללא קושיות, והכל ניתן ממש להבהיר אותו בצורה מפורטת, בכוח הלוגיקה, בכוח השכל. אלו השאלות שנדון בהם היום. נקודת המוצא היא פשוטה מאוד. כשאני בא וטוען, יש בורא לעולם, נקודת ההוכחה היא פשוטה מאוד, לא צריך בזה גם שום כלי טכנולוגי, הדברים הם פשוטים. יש כלל בטבע, כלל בעולם הזה שכל אדם יודע אותו, כל בר דעת מבין אותו ומסכים איתו. אם יש יצירה, יש יצרן. מעולם לא מצאנו דבר פה בעולם הזה שמישהו בא וטען שהוא נברא לבד. אפילו על שולחן שזה פלטת עץ וארבע רגליים, כולם מבינים שמישהו ברא את השולחן הזה, מישהו יצר אותו, מישהו מדד, מישהו חתך, מישהו צבע, תכנן אותו, השקיע בו איזה קצת מחשבה כדי שיהיה שולחן. השולחן הזה יש תכלית, עשו אותו בגובה מסוים כדי שיתאים לאנשים, כדי שלא יישבר להם הגב כשהם אוכלים. עשה אותו עם ארבע רגליים ולא שלוש כדי שלא ייפול, כי אם היו לו שלוש אז אין שום תכלית לשולחן הזה. ממילא עוד לפני שבראת אותו כבר וורטלס, הוא לא שווה כלום. יש כלל ברור, ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. ככל שהיצירה יש בה יותר פרטים, יש בה יותר תחכום, מה שנקרא sophisticated באנגלית, מסובך, מתוכנן, כמה שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. אף אחד לא יכול לבוא ולטעון ששולחן מעץ הושקעה בו אותה כמות של מאמץ ומחשבה כמו מחשב למשל. הרי כולם יודעים שההתפתחות של המחשב לקח עשרות שנים והשתתפו בזה אלפי אנשים וכל אחד תכנן ופיתח משהו ובסוף הרכיבו את זה איכשהו ביחד. זאת אומרת, אם אדם אחד היה צריך לעשות את זה, אולי היה לוקח לו 100 שנה מהבוקר עד הערב, לעומת שולחן שזה עניין של שעה-שעתיים, כן? אז ברור, ככל שהיצירה יותר מתוחכמת זה מעיד על גדלות היצרן. אם כך, זה מביא אותנו בעצם לנקודה הברורה והפשוטה כל כך. האם ניתן לומר שיש דבר יותר מתוחכם למשל מהאדם? האם אם נהפוך את כל כדור הארץ
נחטט בכל פינה ופינה. האם אנחנו יכולים להצביע על משהו שהוא יותר מתוחכם מהאדם? מוח, עיניים, ידיים, שרירים, כל כך הרבה מערכות, כל כך הרבה מיליארדים של פעולות בכל שנייה ושנייה. הרי רק אדם יקרא קצת ספרי מדע, רפואה וכו', על כל המערכות בגוף, איך הן עובדות ביחד במקביל ואחת תלויה בשנייה. עשרות אלפי עניינים כל רגע ורגע, שאם אחד מהם ישתבש, כל המערכת הזאת משותקת ברגע. הרי אם אדם יחתוך נים אחד במוח האדם מתוך 10 טריליון שיש שם, נים אחד, שלכאורה לא צריך בכלל להפריע, הוא יכול לשבש לגמרי את המערכת, והאדם צונח ל10 שנים על המיטה ולא יכול לזוז. ואף על פי כן לא קרה לנו שרצינו להרים את יד ימין ורגל שמאל קפצה. במשך 70 שנה המערכת מתוחכמת, הכל עובד לצורך חיותו של האדם, וברור הרי שלא יעלה על הדעת שדבר כזה נוצר מעצמו. הרי רואים שיש כאן תחכום גדול. כשאנחנו משווים את האדם ביחס לבריאה, רואים דבר מאוד מעניין. שככל שהאדם צריך משהו מסוים לחיותו בעולם הזה, כך יש לו את הדבר הזה יותר בקלות. לכאורה, אם לא היה סדר והכל היה מקרי, אז במקרה יש הרבה תקלות, כי כיוון שהכל אקראי ומקרי, אז ממילא יש הרבה דברים לא צפויים. אבל כשמתבוננים על הבריאה רואים שהאדם צריך הכי הרבה חמצן, ויש את זה בחינם בכל פינה ופינה בעולם, ומעולם לא דווח על חיסרון בחמצן. כל אדם בעולם, בכל הדורות, תמיד היה לו חמצן בחינם, בלי לעשות שום פעולת מאמץ כדי להשיג את החמצן. עד שכבר התרגלנו שאנחנו לפעמים לא חושבים מה היה קורה אם היו הפסקות חמצן מדי פעם. הדבר השני בנחיצותו לחיי האדם, מהו? מים. יש את זה בכל פינה בעולם, 72% מהעולם זה מים. כל פינה ופינה תמיד יש נהרות ונחלים ואגמים וקרחונים, כך שניתן להשיג מים. במקרה הכי גרוע אתה חופר בור באדמה, גם שם יש מים. זאת אומרת, כדי לשרוד יש מים בחינם בכל פינה בעולם. הדבר השלישי בנחיצותו הוא אוכל. אני לא מדבר על מעדנים ודברים יקרים שאפשר לחיות גם בלעדיהם כמובן, כן? אבל פת לחם זה עניין של דולר ביום, אפילו לא. אולי 2-3 דולר בשבוע אפשר לשרוד כדי לא למות. זאת אומרת, רואים שככל שהדבר פחות חשוב, ככל שהדבר פחות חשוב, כך יותר קשה להשיג אותו. ככל שהדבר הוא נקרא יותר בגדר מותרות, שאפשר להסתדר בלעדיו, אומנות, ציורים, תכשיטים וכו', כך יותר קשה להשיג את זה, כיוון שאפשר להסתדר בלי זה. אז רואים שיש כאן סדר, יש משוואה ברורה ובדוקה. כשמסתכלים על גודל הבריאה, על נפלאות הבריאה, על הגלקסיות, על כל מערכת הכוכבים וכו' וכו', ואפשר לתת דוגמאות בלי סוף, רואים שיש תחכום אדיר בבריאה. היעלה על הדעת לומר שכל דבר בעולם הזה מיד מבינים שהיה לו יצרן בגלל הנפלאות שבו, בגלל התכנון שבו. אף אדם לא יכול להצביע על שעון או על משהו אפילו פשוט ולומר שהוא נוצר לבד. היעלה על הדעת שדווקא בדבר הכי מתוחכם והכי מורכב, שעד היום עוד לא הצלחנו להבין 1% מהנפלאות שבו, על דבר כזה נבוא ונטען שהוא נוצר לבד? צורה מקרית? הרי ברור שלא. הרי כולנו מבינים שאם היינו הולכים למשל לרופא שלכאורה חיינו תלויים בו, והרופא הזה היה רוצה לטעון למשל שהטלפון, הוא שם טלפון על השולחן וטוען שהטלפון הזה נוצר לבד, היה פיצוץ וכל הרכיבים הגיעו לאותה קופסה ונהיה טלפון, אז כל אדם היה מבין שעל הרופא הזה כבר אי אפשר לסמוך, לא ברפואה ולא בשום דבר. אי אפשר לסמוך עליו, כיוון שהוא לא שפוי בדעתו. ואף על פי כן, יש אנשים הרבה יותר שמוחזקים להרבה יותר חכמים מאותו רופא. מרצים באוניברסיטה, אנשים מפורסמים, כתבו ספרים, נותנים דרשות שטוענים את הטענה הזאת. מה שמעניין זו הסתירה. שמגיעים לחיים האישית, ובוודאי ובוודאי שמבינים ששום דבר כאן לא אקראי. זאת אומרת, איך אפשר להבין שיש בורא לעולם? פשוט מאוד, חשבון פשוט. יש יצירה, יש יצרן. אין דבר יותר מתוחכם מהעולם ומהאדם, ולכן מגיעים למסקנה הוודאית שיש בורא לעולם. אם ככה, מה השלב הבא? השלב הבא, אני טוען טענה.
יש ספר שעל פי הנתונים אף אחד לא מערער על זה, הוא הספר הכי נמכר בהיסטוריה. בכל דור ודור לא היה שום ספר שנמכר יותר מספר התנ"ך. כל העם בעולם, בכל מקום, כמעט בכל חנות ספרים שמוכרת ספרי דת, מופיע ספר התנ"ך. האם זה מקרי? מה זה אותו ספר התנ"ך שכולם כמעט מכירים אותו ושמעו עליו, מי יותר מי פחות, כן? הטענה שלי היא פשוטה מאוד. יש יצרן, יש הוראות יצרן. קנינו מחשב, זה מגיע תמיד אמנואל, עם הוראות שימוש. קנית פרוג'קטור, יש הוראות שימוש. קנית מכונית, אתה פותח את המגירה, יש הוראות שימוש. כל דבר שקנית מגיע עם הוראות שימוש. העולם נברא עם הוראות שימוש. האדם הוא הנושא של העולם, המרכז של העולם, הוא זה שהיה צריך את ההוראות שימוש, הוא קיבל את ההוראות שימוש. ההוראות שימוש זה איך להשתמש בעולם ואיך לחיות בעולם ומה מותר ומה אסור, כדי שהעולם יתנהל באופן תקין. כיוון שאני בא וטוען שהספר הזה הוא ניתן על ידי בורא עולם, מיד מתעוררת השאלה, מניין אתה יודע? הרי יש הרבה טענות לגבי התורה. חלק טוענים שזה ספר היסטוריה, חלק טוענים שזה ספר של אוסף של נתונים שהרכיבו את זה ביחד. חלק טוענים שפשוט הם לא יודעים מה. וחלק טוענים שזה ספר שניתן על ידי בורא עולם. כיוון שאני לא רוצה להתעסק בעניינים של אמונה, כיוון שאמונה פירושו אי ידיעה. יש כלל במדע שאדם אומר I believe, ובמילים אחרות הוא אומר I don't believe. שהוא אומר אני מאמין, באותה מידה הוא אמר אני לא מאמין. פירוש, אם אדם אמר אני מאמין ב-60% שמחר השמש תזרח, בעצם הוא אמר יש לי 40% ספק שהיא לא תזרח, כן? מבינים? אם אדם אומר 50% סיכוי שכך וכך יקרה, באותה מידה הוא אמר 50% סיכוי שכך וכך לא יקרה. אלא אם כן הוא מגיע להכרה של 100% שהדבר הזה ודאי יהיה. ההבדל בין 0% ל-99.999% עד מחר הוא יותר קצר מ-99.99 ל-100. המיליונית האחוז האחרונה, המרחק בה הוא הרבה יותר ארוך מ-0 ל-99. למה? כיוון שמ-0 עד 99.99% כולנו בגדר של אמונה בלבד. Believing means not knowing, זה כלל במדע, כל מדען יאמר את זה. אבל מ-99.9 ל-100 אנחנו עוברים לקטגוריה חדשה, אנחנו עברנו מאמונה לידיעה. ננסה לבאר מה ההבדל בין אמונה לידיעה. כשאנחנו מתבוננים בספר התורה ומיד נראה, רואים שכל הדרישה בספר התורה מבני האנוש, מהאנושות, הכל, כל הפנייה, כל הציוויים מלשון ידיעה בלבד. כמעט ולא מצאנו לאורך כל התורה ציווי להאמין. כל הציוויים לבני האדם ובפרט ליהודים הם אך ורק בלשון ידיעה. אם אני בא וטוען שהספר הזה ניתן על ידי בורא עולם, אני חייב להוכיח. אם האדם מסכים לקיים את הדברים שמופיעים בספר מבלי שהוא ישתכנע ב-100% שהספר הזה הוא 100% מעשה ידיו של בורא עולם, אז לא כל כך בטוח שהאדם הזה הוא ב-100% חכם. כיוון שבכל דבר ודבר היום בחיים אנחנו מבררים ובודקים 100,000 פעמים לפני שאנחנו חותמים ודואגים ועוד פעם מבררים ועוד פעם שואלים וקוראים ועוד פעם בודקים כדי חס וחלילה לא ליפול בפח. וזה בעניינים של העולם הזה, עניינים של היום שמחר במילא הם כבר לא חשובים. בדבר שהוא כל כך חשוב, שזה כל החיים, אדם יחיה כאן 70, 80, 100 שנה, כל החיים הוא ישעבד את עצמו לספר מבלי לדעת שהספר הזה באמת זה הוראות היצרן, סתם על סמך סיפור שמישהו בא וסיפר, לא כל כך חכם. מצד שני, זה הרבה יותר פשוט, פשוט להשקיע שעתיים שלוש ולראות איך בצורה ממש ברורה ופשוטה אפשר להוכיח שהספר הזה לעולם, לעולם לא יכול היה להיכתב על ידי אחד מהנבראים, על ידי אדם בשר ודם. יש שם ידיעות ואינפורמציות שאי אפשר לאדם בשר ודם, חכם ככל שיהיה, אפילו עם כל האמצעים הטכנולוגיים, עם כל המחשבים שבעולם, תחבר את כל המוחות של כל הנבראים ביחד, של כל הדורות, לא יוכלו לכתוב דברים שמופיעים כמעט בכל פרק בספר הזה.
ואנחנו עכשיו צריכים לעבור לעניין ההוכחה. כמה דתות וכתות יש לנו היום בעולם? הנתון ממש מדהים. יש כיום בעולם מעל 80 אלף דתות וכתות שמפוזרות בכל רחבי תבל. והרי ברור שכל אחת ואחת מהם טוענת שיש להם את האמת. כל אחת ואחת מהם טוען שהדת שלו היא דת אלוקית שניתנה על ידי זה שברא את העולם. כי אחרת מה התועלת לעשות את כל הפרטים של אותה דת אם הם יודעים בוודאות שזה לא ניתן על ידי כוח אלוקי? מה התועלת שבדבר? כל אחת ואחת מהם משוכנע שהספר שלהם ניתן לאיזה נביא מסוים על ידי זה שברא את העולם. וכמובן גם אנחנו באותה קטגוריה, רק מה ההבדל בינינו לבינם? שאנחנו על פי הנתונים קודמים להם, בסדר כרונולוגי, קודמים לנצרות, קודמים לבודהיזם, קודמים לאסלאם, קודמים לכל הדתות והכתות המרכזיות האלו. על פי ההיסטוריה, היהדות ניתנה לפני 3,317 שנה. על פי היהדות, העולם בין 5,768 שנים כבר. למרות שאני יודע שמיד מתעוררת השאלה על פי נתוני המדענים וכו' וכו', העולם הוא בין מיליוני שנים וכו', התשובה לכך היא פשוטה, יש שתי דרכים להוכיח את זה, דרך קצרה ודרך ארוכה. הדרך הארוכה זה להתחיל להתווכח בעולם המדע. הדרך הקצרה היא פשוטה מאוד. אם יושבים 100 אנשים בתוך חדר, והם צריכים להגיד בין כמה פלוני אלמוני, יש אדם שיושב יחד איתם בחדר, והתפקיד של כל אדם ואדם לומר בין כמה הוא. וכל אדם בחדר נתן לו גיל אחר. אחד אמר שהוא בן 20, אחד אמר 22, 25, 30, 40, 70, 90. כל אחד נתן גיל אחר. הייתכן שכולם צודקים? ודאי שלא. במקרה הטוב ביותר, אולי אחד מהם צודק. אולי. גם זה לא בטוח. ייתכן שכולם טעו. אבל במקרה הטוב ביותר, אם אחד צודק, כל השאר טעו. אם השני צדק, כל השאר טעו. או שכולם טועים. אבל בוודאי לא כולם צודקים. הנתונים הם פשוטים. תתבוננו בעולם המדע, כולם למדו פחות או יותר באותם אוניברסיטאות בומבסטיות, מפורסמות וכו'. כולם למדו באותם כלים, על ידי אותם ספרים פחות או יותר. והנה אנחנו רואים שכל שני וחמישי מתפרסם מחקר חדש לגבי גיל העולם, וכל אחד נותן נתון אחר לגמרי מקודמו. וכיוון שיש לנו כבר אלפי גרסאות לגיל העולם, מדוע אני, בתור אדם אינטליגנט, בר דעת, צריך ללכת ולבזבז את זמני על כל מחקר ומחקר ברגע שאני רואה שכל אחד סותר את השני? הרי גם במקרה הטוב ביותר אולי אחד מהם יהיה צודק, והדבר לעולם לא יוודע מכיוון שמשתמשים באותם כלים. אז המסקנה היא פשוטה מאוד. יש מדע אובייקטיבי ויש מדע ספקולטיבי. מחקר לגבי גיל העולם כולו מבוסס על ספקולציות. מאז ומעולם לא הייתה להם את נקודת ההתחלה, וכל אחד ואחד משער נקודת התחלה אחרת, ולכן הם מגיעים לגילאים שונים לגמרי. אז ברור לי שאם יש כל כך הרבה דעות, אין שום דרך לדעת איזה מהם צודקת, לכן לא כדאי לבזבז על זה זמן. אבל על פי היהדות אין סתירות, גיל העולם זה ממש מחברים את כל אותם אנשים מפורסמים שמופיעים בספר, לפי הגילאים ולפי הזמנים, ומגיעים ל-5,768 שנה מבריאת העולם ועד היום. אחרי שהיהדות ניתנה במהלך ההיסטוריה ב-3,300 שנה, התחילו הרבה דתות חדשות. בואו רגע ננסה לעמוד על ההבדל בין היהדות לבין שאר הדתות. כמובן שאין לנו זמן להתחיל לנתח כל קט וקט של כמה מאות אנשים, ננסה להתמקד בארבעת הדתות העיקריות. דהיינו, נצרות, אסלאם, בודהיזם ויהדות. בואו נדבר קצת על אסלאם. אסלאם זה דת שהיא יחסית חדשה לעומת שאר הדתות, לעומת נצרות ויהדות למשל. האסלאם הוא בן פחות מ-1400 שנה. האסלאם מתחיל מסיפור של אדם בשם מוחמד, שחוזר יום אחד מהמדבר ומספר שהמלאך גבריאל התגלה אליו ונתן לו את הקוראן, והוא הנביא החדש. אותו מוחמד לא מנסה לערער על הנצרות שקדמה לו בערך ב-600 שנה, ולא מנסה לערער על היהדות שקדמה לו בערך ב-2000 שנה. להפך, הוא בא ואומר כל מה שהיה אמת,
ועכשיו יש תוספת לאמת. מה התוספת? ספר הקוראן. שאלה ראשונה שאנחנו צריכים לשאול, כמה עדים היו למוחמד שהמאורע הזה אכן התרחש, שהמלאך גבריאל פגש אותו במדבר? אם נבדוק, על פי הנתונים שהם מוסרים, אף עד, אין עד אחד לסיפור שלו. ואף על פי כן הוא בא ומביא ספר. כשאני אדם בר דעת רוצה לבדוק אם הספר הזה הוא אלוקי או אנושי, מהם הקריטריונים? פשוט מאוד, יש לנו כלל. אם אדם מקבל לידיו ספר שהטענה היא שהספר הזה ניתן על ידי בורא עולם, הייתכן שבספר הזה יהיו טעויות? הייתכן שלמשל אם אדם יבוא וייתן לי עכשיו ספר ויאמר קיבלתי את זה מבורא עולם? אסור לי להטיל ספק, אני יכול לבדוק. אני מסתכל בספר ואני רואה שכתוב שמגדלי התאומים נפלו בברוקלין. וכולם הרי יודעים שזה קרה במנהטן. האם שייך להמשיך להתעמק ולקרוא את שאר הספר, או שכבר ברור לי שהספר הזה יש בו אינפורמציה שבוודאי לא ניתנה על ידי בורא עולם? האם אני חייב להמשיך לבדוק, או שברגע שמצאתי טעות אחת, הכל ברור? התשובה היא פשוט מאוד. ברגע שיש בספר טעות אחת, טעות היסטורית, טעות בטבע, טעות מתמטית, סתירה, טעות בשמות וכו' וכו', מיד זה מעיד שהספר הזה בוודאי לא ניתן לבורא עולם. כי בורא עולם אינו בר טעות, כמו שהוא מגדיר את עצמו בספר התורה, שעל התורה הגויים אינם מערערים, גם הנוצרים וגם המוסלמים. שם הוא מגדיר את עצמו בצורה של היה, הווה ויהיה, שאינו תלוי בזמן, מושלם, לא בר טעות, שולט בכל דבר ודבר. יש הגדרות איך שהוא מתאר את עצמו. אז מה קורה כאן? תראו, ברגע שאנחנו באים ומוצאים טעות אחת, גם אם תגיד שהשתרבבו לספר הזה טעויות אנושיות שאנשים הוסיפו, וגם אם הייתה אמת בספר, האמת הזאת נעלמה והתערבבה עם השקר, כך שלעולם לא נדע להצביע איזה חלק מהספר אלוקי ואיזה ממנו אנושי. לא אוכל לשעבד את חיי לספר שכבר ראיתי שיש בו טעויות. מדוע? פשוט מאוד. אם הספר הזה כבר הוכיח שהוא בר טעות, ממילא כל דבר ודבר שהספר הזה מצווה אותי, הוא בספק. יש עליו ספק, אולי זו הטעות השנייה, אולי זו הטעות השלישית. לכן, לא מדובר כאן בטעויות אנוש, באדם שכותב ספר ודאי שעושה טעויות, מבינים? במהדורה הבאה יתקנו את זה. אבל, אם זה בורא עולם, מוכרח שלא תהיה בו טעות אחת. ואם תימצא טעות אחת, בעצם הכל בטל, כי אז זה מראה שזה אנושי. כשאנחנו מתבוננים בקוראן, אנחנו רואים הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים. שהמן ופרו נפגשו, הרי המן ופרו זה הבדלים של מאות שנים ביניהם. כל מיני דברים מעניינים שרואים מיד שאת הדברים האלה נכתבו, לא רק שנכתבו על ידי אדם, נכתבו על ידי אדם שהיה לו בעיה בידע ההיסטורי. לא היה כל כך משכיל. הוא טעה בהעתקה של הרבה דברים. וכתב כל מיני דברים מהתורה שלכאורה סותרים לגמרי את התורה, אם זה בתאריכים, בשמות וכו' וכו'. ואז אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. הם באים בעצמם ואומרים שהתורה היא אמת, אינם מערערים על אמת התורה. אם ניכנס לאתרים של החמאס, של כל מיני אתרים פלסטינאים או ערבים למיניהם, אתם תתפלו. כמעט כל החומר הדתי שם מובא מהתורה. אברהם ושרה ודוד המלך עליו השלום ויעקב אבינו, ממש דברים מעניינים. אתה מעיין שם, אתה לא מאמין שזה אתר של ערבים. ממש נשמע כמו אתר של איזה כמעט ישיבה. רק מה, יש להם תוספות שבא מהקוראן. אבל עד אז, כל מה שהם משתמשים בא מהתורה. לכן גם השמות שלהם זה אברהים, יוסוף, זה הכל מהתורה. הם לא מערערים לרגע על אמיתות התורה. כך שאם אנחנו באים ומוצאים בקוראן סתירות על התורה, מה קרה לאותו בורא? הוא שכח מה כתב בחלק א' ובא בחלק ב' ונתן נתונים סותרים? לא יעלה על הדעת. בואו נעבור רגע לנצרות. הנצרות זה בערך כמעט 2 מיליארד איש בעולם, כמעט שליש מהעולם. הברית החדשה התחילה בערך קצת פחות מ-2000 שנה, בערך 70 שנה אחרי מותו של ישו, התחילה הברית החדשה, האבנגליונים, והיום יש לכם את הספרים האלה שנקרא מרק, ג'ון, לוק, מתיו, זה מה שנקרא אבנגליונים. איך התחילה הנצרות? בפתיחה לברית החדשה יש תיאור. יש אדם יהודי בשם יוסף הנגר, הוא מכיר אישה יהודיה בשם מרים,
באנגלית זה נשמע ג'וסף אנד מרי, בספרדית זה חוזה אנד מריה, אבל זה אותם אנשים. ואז הם מתארסים, והוא נוסע וחוזר אחרי כמה חודשים, ורואה שארוסתו, אף על פי שמעולם לא נגע בה, בהיריון. שואל אותה, איך זנית, מה עשית? היא אומרת, לא, לא בגעתי, לא זניתי, בא אליי אלוקים בחלום ועיבר אותי. ואני בתולה, כביום היוולדי, וכו' וכו', וזה הסיפור, ככה זה מתחיל. ואז, יש לו שתי ברירות, להאמין או לא להאמין. אם הוא לא יאמין, יוציא אותה להורג. הוא יאבד את אהובתו. אם הוא יאמין, סוגרים את הסיפור, התחתן, וכך היה. אחרי שהוא נולד, הלך לישיבה, הסיפור כבר ידוע, וככה מתחילה 70 שנה אחרי מותו, הוא מעולם לא התחיל דת חדשה, למרות כל מעל עליו. 70 שנה אחרי מותו התחילה הדת החדשה. הוא אסף לו כל מיני עזובי רחוב, מאות שנה אחרי הרומאים אימצו את הדת הזאת, ואז הדת הזאת קיבלה תנופה, וכו' וכו'. זה הסיפור, כך הוא מתחיל. נשאלת השאלה ככה, כמה עדים היו לאותה מרי, מריה, מרים, שבא אליה אלוקים בחלום ועיבר אותה? אפילו לא עד אחד, אף אדם לא יכול להביא עדות על חלום. מאלה, הסיפור הזה מיד מתחיל גם כן עם ספק כבד מאוד, אם זה היה או לא היה, בעוד שהיה לה אינטרס גדול להמציא שקר כדי להציל את חייה. אז הסיפור הזה של דת של 2 מיליארד אנשים כבר מתחיל עם לפחות 50%. כשמתחילים להתבונן בכמה קטעים מהברית החדשה, אנחנו מוצאים דבר מאוד מעניין. למשל, יש לנו קטע מספר מתיו, וככה כתוב שם. מי מדבר? אותו ישו. אל תחשבו כי באתי להפר התורה או הנביאים. לא להפר באתי, כי אם למלות. כן, אמנם אנוכי מגיד לכם את אשר השמיים והארץ יעברון, לא תעבור יוד אחת מן התורה. לא ניתן יהיה למחוק אפילו אות אחת מהתורה. אף לא קוץ, חלק מהאות. אף לא קוץ אחד. כי כולם יקומו, לכן, כל המפר אחת ממצוות קטנות אלה, והורה כזאת לאנשים, כל אחד שישנה מצווה אחת או חוק אחד מהתורה וילמד אנשים אחרת ממה שכתוב, כן? נקלה יקרה במלכות השמיים, יהיה מקולל על ידי בורא עולם. והרי, כשמדפדפים דף אחד או שניים קדימה, מיד רואים דברים מוזרים. באו תלמידיו, אומרים לו, אנחנו רוצים לחתוך חיטה היום. אומר להם, שבת. אומרים, אנחנו חייבים. התחילו להפעיל עליו לחץ, כתוב שם שהוא אמר להם, בסדר, אני מרשה לכם. מניין לא הכוח, הרי הוא בעצמו אמר שכל אחד שישנה אות אחת או מצווה אחת, מקולל יהיה במלכות השמיים, והנה, מתיר להם לחלל שבת, אף על פי ששבת זה המצווה אחת החשובות ביותר שיש. כשאנחנו ממשיכים ומתבוננים בנצרות, אנחנו רואים דבר מאוד מאוד מעניין. ביהדות כתוב שיעקב אבינו ירד למצרים, עם 70 איש, והנוצרים מודים שהתורה הוא ספר שניתן על ידי בורא עולם. שם כתוב שיעקב ירד למצרים עם 70 איש, ושמתבוננים בברית החדשה רואים שכתוב 75 איש. מה קרה לאלוקים? הוא שכח את ההיסטוריה? הוא שכח מה היה לפני 1300 שנה שהוא כתב את התורה, אז כתוב שהיו 70. מה קרה? כעבור 1300 שנה הוא כבר לא זוכר כמה היו עם יעקב? 75? מאיפה צצו עוד 5? כבר הוכחה כזאת מראה לך שהספר הזה יש בו טעויות אנוש. כי אם הבורא מסוגל לטעות בכאלה טעויות אנושיות טיפשיות, איך אפשר הרי לסמוך עליו? דבר הוא מעורר תהייה גדולה. ועוד, שאף אחד מהדתות לא הצליחה לתת אף נבואה. תתבונן לאורך כל הקוראן למשל, לא תמצא נבואה אחת בכל הקוראן, בדוק. אף נבואה. אם כך, איך המוסלמים קוראים לו הנביא מוחמד, ועוד שהוא מעולם לא נתן נבואה אחת? ומדוע הוא לא נתן נבואה? כי הוא ידע שאינו נביא. אדם שיודע שאינו נביא לא יסכן את הרפיטיישן שלו, את השם שלו, בלתת כל מיני נבואות סרק, שרק בעוד 100-200 שנה כולם יגלו שהוא היה נוכל. אף אחד לא יעשה כזה, אבל לכן מה אני צריך? אם הציבור קונה את זה גם בלי נבואות, בבקשה, הנה לנו קוראן בלי אף נבואה. בעוד שאנחנו מתבוננים בנצרות, פלא, הנצרות נתנה נבואה אחת. מה הנבואה בנצרות? שהעם היהודי לעולם לא יחזור לארץ הקודש. אחרי שבית המקדש הראשון נחרב, וכן בית המקדש השני נחרב, אותם אלה שהמציאו את הנצרות, היו שאננים, היו בטוחים שהבורא עולם כבר נמאס לו מעם ישראל,
וכבר לא יתן להם צ'אנס שלישי לחזור שוב לארץ, וממילא הלכו וכתבו באותו ספר שהעם היהודי לא יחזור לארץ הקודש. וכולנו הרי עדים שהעם היהודי חזר לארץ הקודש במהלך המאות שנה האחרונות, ויש שם מיליוני יהודים. האם ייתכן שהנבואה הזאת ניתנה על ידי בורא עולם? בוודאי שלא. אם בורא עולם היה כותב חס ושלום בספר שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש, לא היה אף יהודי בארץ הקודש, כי אם יש, סימן שאותו אחד הוא בר טעות, ואי אפשר לסמוך עליו. בואו נדבר קצת על הטקסטים. כשאנחנו מתבוננים היום בעולם, אנחנו מוצאים מאות גרסאות שונות לקוראן. למשל, אם תבקר בפרס, תבקש קוראן, תקרא אותו מההתחלה עד הסוף, ותיקח קוראן מהמדינה השכנה עיראק, 20 קילומטר מעבר לגבול, תביא קוראן מכאן ומכאן ותשווה, בוודאי שתמצא הבדלים וסתירות בין אחד לשני. חסרים מילים, חסרים אותיות, שמות השתנו וכו' וכו'. מאות גרסאות שונות לספר בין 1400 שנה, קצת פחות. נשאלת השאלה, איך קרה כזה דבר, שיש כל כך הרבה גרסאות שונות? בואו רגע נעבור לנצרות, שם הבעיה הרבה יותר חריפה, כיוון שהנצרות היא 600 שנה יותר ישנה מהקוראן, אז שם יש בערך 150 אלף גרסאות שונות לברית החדשה. 150 אלף גרסאות, זאת אומרת, אם אתה מניח כל מיני הברית החדשה, אחת ליד השנייה, יש לך בערך מפה עד ישראל, ברית החדשה, ולך תבחר איזה מהם היה הראשון. עכשיו שימו לב לבעיה שקיימת פה. בואו רגע נהיה נדיבים. בואו רגע ניתן להם מה שנקרא the benefits of the doubt, ליהנות מהספק. בואו נאמר שהטענה שלהם הייתה אמת, שגם באמת הנביא, המלאך גבריאל נתן למוחמד את הקוראן, וגם נאמר שאלוקים בא ואמר לה את מה שאמר לה ובאמת נתנו להם את הברית החדשה משמיים. נאמר, איזה מהם אותו ברית החדשה שהתקבלה משמיים? איזה מהם זה אותו קוראן שהתקבל משם? לעולם לא נדע. גם אם הייתה שם אמת, היא בטלה ברוב. היא נעלמה, לעולם לא נדע. אולי זה זה, אולי זה זה, אולי זה זה, איך ידע? הרי אם אני אקח עכשיו 100 יהלום אחד עם 100 קוביק זרקוניות, יהלומים מזויפים, אחד שווה 100 מיליון דולר וכל האחרים שווים דולר, וכולם העתק מושלם של האמיתי, וערבב אותם. מה קרה לאותו אמיתי? עבד הערך שלו. אם אני נמצא באיזה אי ויש לי הרמה של יהלומים, ובטעות רגע של חוסר תשומת לב, התערבב לי האמיתיים המזויפים. עכשיו כבר לא אוכל לדעת איזה מהם אמת. אין דרך, כי הזיוף הוא מושלם. זה שווה דולר, זה 100 מיליון. אותו דבר שם. כשאני רוצה לבוא ולהחזיק את האמיתי, לעולם לא נדע איזה מהם. אז גם אם היה אמיתי, הוא כבר בטל. מבינים? לעומת זאת, גם דרך אגב, אם היו כמה טעויות שם, נו מילא, פה טעות, שם טעות, כל עוד הנושא, הסיפור עצמו לא השתנה, עוד אפשר איכשהו היה לחיות עם זה. הבעיה ששם הסיפורים משתנים לגמרי. למשל, כשאנחנו מסתכלים בין האבנגליונים, יש תיאור מתקופת דוד המלך עד אותו יוסף הנגר. כשאנחנו מתבוננים באחד הספרים, ולעומת הספר השני, ששניהם כביכול ניתנו על ידי בורא עולם, כך הם טוענים, יש 22 שמות שונים בין רשימה אחת לשנייה, ושניהם מתארים את אותו המשפחה של דוד המלך. איך צצו 22 שמות חדשים? איזה מהם באמת ההיסטוריה הנכונה? לעולם לא נדע. כך שגם אם אחד מהם באמת היה אמת, הוא כבר בטל בגלל השני. שימו לב איזה דברים. אבל הדברים הם הרבה יותר מורכבים מזה. איך קרה הדבר הזה? זו השאלה. שאני בא ומביא ספר ואני טוען שקיבלתי אותו משמיים על ידי בורא עולם, ויש לנו עכשיו מאות אנשים שרוצים להעתיק את זה בכתב יד כמו שהיה. אם יש בספר הזה 100,000 אותיות, רק לצורך ההדגמה, ספרים הם יותר ארוכים מ-100,000, אבל בואו נבחר מספר עגול. היעלה על הדעת שאדם יישב עם נוצה ודיו ויכתוב 100,000 אותיות ולא יטעה באף אות? ברור שלא. הוא חייב לטעות. כמה טעויות? 100, 200, 500? אחוז של טעויות יכול להיות. עשירית האחוז, מאית האחוז, אלפית האחוז. בוודאי ובוודאי שהוא יטעה באות אחת מתוך 100,000. כולנו בני אדם. ברגע שאני כתבתי ספר עם 100,000 אותיות, וטעיתי למשל במקום רש עשיתי וו. קיצרתי את הראש של הרש, נהייתה וו.
זהו, זה כל הטעות שלי. ואדם אחר טעה באות אחרת. מה קרה? במקום וו, עשה יוד. קצת קיצר את הרגל של הוו, נהיה יוד. כל אדם טעה בטעות אחת מזערית. ויש לנו 100 איש שהעתיקו את זה. כל אחד טעה במקום אחר. כמה גרסאות כבר יש לספר? 100 גרסאות שונות. כיוון שכל אדם יש לו גרסה שונה מחברו, אבל זה רק ההתחלה. תכפילו את זה ב-2000 שנה כמעט, בכל העולם, העתקה על העתקה על העתקה, הנה לכם 150 אלף גרסאות שונות. כמובן, זה כדור שלג. עוד טעות ועוד טעות ועוד טעות, עד שמגיעים לשמות שונים ועמודים חסרים וכו' וכו'. לך תעקוב אחרי ספר שיש בו כל כך הרבה סתירות. והנה, כשאנחנו מגיעים לתורה, אנחנו רואים שכל מקום ומקום שנדרוך בעולם ונוציא את התורה, אנחנו קוראים את אותו סיפור. מתחילתו עד סופו. בתורה יש 304,805 אותיות. אף פעם לא קרה שאדם בא הביא סיפור ששם כתוב למשל שיצחק הוליד את אברהם, ואברהם הוליד את יוסף, ויוסף הוליד את אבנר. אין כזה דבר. אם היה לנו בתוך התורה שני פרקים, שפה מתואר אברהם, יצחק, יעקב, לוי וכולי, ובספר השני היו שמות אחרים, כל הספר הזה היה מיד מתבטל. אפילו שאחד מהסיפורים הוא אמת, הוא מיד היה מתבטל. למה? כי לא נדע לעולם איזה אמת. וכך נשאלת השאלה, איך העם היהודי הצליח לשמור על אמיתות התורה ועל הגרסאות האמיתיות של הטקסטים, למרות שהוא העם הכי נרדף בהיסטוריה? הרי לא היה עם שניסו כל כך להשמיד את התורה שלו כמו עם ישראל. לא היה כזה עם. לא היה עם שמפורד ומפוזר בכל העמים, שלא היה בין קהילה לקהילה קשר, כי לא לשכוח שזה היה עולם בלי אינטרנט, בלי טלפונים, בלי כל האמצעים התקשורתיים שיש לנו היום בעולם. כל קבוצה וקבוצה הייתה מיושבת במדינה אחרת, והמשיכו להעביר את התורה מאב לבן, והתקבצו בארץ ישראל בערך לפני 60-70 שנה, וכולם הביאו את אותה תורה, אותם מזוזות, אותם תפילין, אותו ברית מילה, אותם מצות וכן וכן, וככה זה הולך. אז נשאלת השאלה, מה קרה שהיהודים הצליחו לשמור על זה למרות שכולם נלחמו בהם, ואילו אותם עמים שאף אחד לא רדף אחריהם, טעו כל כך הרבה פעמים עד שלא ניתן להצביע איזה מהם זה המקור. התשובה מתחילה כאן. בספר דברים פרק ד' כתוב, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. לשמור את מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. יש עזרה חמורה בתורה, שכל פעם שמעתיקים אותה צריכים להיות מאוד זהירים לא להוסיף ולא לגרוע. לא בשוגג ולא במזיד, אפילו בשוגג צריכים להיזהר. כיוון שאם כל אדם יעשה טעות מזערית, 100-200 שנה אחרי כבר לא תהיה תורה, זה ברור הרי. לכן היהודים נזהרו מאוד. חוץ מזה היהודים כל הזמן קראו ובדקו וישבו. כך שכבר נפלו טעויות אנוש, מיד היה בטל ברוב, כיוון שכל האחרים יש להם את הגרסה האמיתית. אז כל אדם ואדם שבדק את עצמו מדי 7 שנים, מיד היה חייב לתקן כל טעות שעשה, במידה ועשה, כיוון שיש 100,000 מסביבו שיש להם גרסה אחרת משלו. וכך שמרו על התורה בצביון האמיתי שלה. אבל יש כאן דבר יותר מעניין. תראו, ההבדל העיקרי בינינו לבין כל הדתות הוא פשוט מאוד. כל הדתות התחילו מסיפור של אדם אחד ללא שום עדים. והיהדות התחילה בערך לעיני 15 מיליון איש. נעשה חשבון של 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60, והנשים שלהם והילדים, ומגיל 60 עד גיל 120, בערך מגיעים ל-14-15 מיליון איש. זאת אומרת, עמדו מיליוני אנשים, והמיליוני אנשים האלה, הסיפור התחיל לעיניהם, זאת אומרת, יש הרבה הרבה עדים לסיפור. שבא אותו משה המפורסם, משה רבנו, משה בן אמרם, ומביא ספר, ומעוניין לתת את זה לקבוצה כל כך גדולה של אנשים כדי שיתחילו לשנות את החיים שלהם בהתאם לספר, היעלה על הדעת שאנשים יקבלו את הספר מבלי שתהיה להם הוכחה שבאמת הספר הזה ניתן לו על ידי בורא עולם? כשאני היום מגיע לציבור לא דתי ואני פוגש אדם שלא שומר תורה ומצוות ואני מבקש ממנו סך הכל להניח תפילין צפה של 2 דקות ביום. זהו. תניח, שים את התפילין, תקשור אותם 2 דקות, תגיד שמה ישראל, נגמר. 3 דקות. נו, זהו. ברוב המקרים הוא לא מוכן. ולפעמים, בכל זאת הוא מסכים, אבל קשה לו מאוד. אם אני בא ומטיל עליו מטלה של כל כך הרבה חוקים כמו שיש בתורה,
מה האינטרס של האדם הזה? להסכים איתי או מיד להתנגד לי בכל תוקף? ודאי שלהתנגד לי. אנחנו רואים שעל מצווה קטנה הוא לא מוכן. כמה שתוסיף לו יותר מטלות ויותר חוקים, במיוחד שהוא לא משוכנע שהספר הזה ניתן לדבר בורא עולם, הוא יתנגד מיד. בואו ניקח דוגמה ממה שקרה בהר סיני. יש שם מיליוני אנשים, הרבה מביניהם נשואים. אף פעם לא היה ידוע עד לאותו רגע שאסור להתחתן עם אחות של אבא. דודה, יש לך דודה, אתה נשוי לה. יש לכם 10 ילדים. פתאום יורד אדם מההר, מביא ספר, אתה פותח את הספר, ואתה רואה שכתוב שאסור לך יותר לגעת באשתך לעולם. היא אסורה עליך. מה שהיה עד עכשיו היה, מרגע זה והלאה, העולם השתנה. אי אפשר יותר. מה יהיה? היא צריכה ללכת למקום אחד עם הילדים, ואתה נשארת גלמוד בעולמך. מה האינטרס שלך מרגע זה והלאה? לשתף פעולה עם אותו אחד שהביא את הספר? או להשמיד אותו בכל מחיר? מה האינטרס שלך? להגיד לו, כן אדוני, אין בעיה, תהרוס לי את החיים, אני נפרד מאשתי, שום בעיה אין לי. כמובן שלא תסכים כזה דבר. אלא אם כן, אתה משוכנע ב-100%, בידיעה גמורה אבסולוטית, שההוראה לא ניתנה על ידי אותו אדם, אלא על ידי זה שברא אותנו. רק באופן כזה תסכים להגיד, אין ברירה, כך רצון הבורא. אבל לעולם לא תסכים על סיפור של אדם אחד שבא ומספר בחלום שהוא קיבל את הספר הזה לעשות כזה דבר. תצרף לזה את כל שאר החוקים והמטלות, ודאי שאף אחד לא היה מסכים. מה עוד? שלא לשכוח את הכלל שאמרתי. הדבר הכי חשוב פה הוא למצוא טעות אחת בספר. אם אני אצליח למצוא טעות אחת בספר, נפטרתי ממנו לאלתר, מיד. אני לא צריך להמשיך לבזבז עוד דקה אחת איתו. מיד אני אגיד לו, סליחה אדון משה, הניסיון שלך להרים עלינו לא עבד, כי אני מוכיח לך כאן שמה שכתוב כאן זה שקר. בוא למשל נראה. כתובים שם בערך 100 ניסים. 100 ניסים נגד כל הסיכויים, נגד השכל. ניסים. אני מתחיל וקורא, על מי מדובר שם? מדובר עליי. אני הוא זה שעליו מסופר בספר, לא אבא שלי. לא סבא שלי, אני בעצמי. הספר הזה פונה אליי בצורה ישורה. אתם ראיתם, עיניכם הרואות, משפטים ברורים. עכשיו, אני קורא שמסופר עליי. אני יודע מה קרה איתי או מה לא קרה. אף אחד לא יודע יותר טוב ממני מה קורה איתי בחדרי חדרים, ודאי, נכון? אם אני רואה שכותב הספר ידע עליי הרבה פרטים, ידע על 100 השנה האחרונות שלי ומשפחתי ואבי וסבי וכולם, כל דבר ודבר שקרה, וטוען שפתח לי את הים, והייתי עבד במצרים, והוציא אותי ממצרים, והיו מכות במצרים, דם וצפרדע ולחם יורד מהשמיים, וכל מיני ניסים שהם נגד כל הסיכויים. מה הסיכוי שאני אסכים לקבל את הספר הזה, בלי שאני יודע שהדברים האלה אמת? הרי אם אחד מהדברים האלה יתברר כשקר או כחוסר דיוק, מיד אני אצביע ויגיד, סליחה אדוני, אני לא זוכר שהייתי עבד במצרים. סליחה אדוני, אני לא ראיתי שהים נפתח כמו שכתוב כאן. סליחה, אני לא רואה שנופל לכם מהשמיים. סליחה, אני לא רואה, כתוב כאן ששמעתי את קולו של בורא עולם. יש כאן מישהו שזוכר שבורא עולם דיבר איתנו? שיצביע. מיד היו קמים וצועקים, סליחה, מה אתה מדבר? כאן כתוב שכולנו שמענו את בורא עולם מדבר איתך. איפה? מתי זה היה? מזה שאף אחד לא מרד, מזה שהשאירו אותו בחיים, מזה שהתחילה מסורת, כמו שהיא נמצאת כבר 3,300 שנה בעולם, מה אנחנו מבינים מיד? שכל הדברים שהיו בספר הם אמת. כי מספיק שאחד מהם לא היה אמת, מיד היו מורדים. אבל הדבר עוד יותר יפה ונפלא. כשאני מתבונן בכל הדתות שמפורסמות היום בעולם, אני מוצא שם דבר משותף לכולם. כל החוקים בספרים פונים מאנוש לאנוש. כשאדם בא ורוצה להטיל חוקים במשרד, הוא הבעל הבית של המשרד, והוא רוצה לתת חוקים. הוא תמיד דואג שהחוקים יהיו הגיוניים לאלה שמקבלים אותם כדי שיוכלו להבין את ההיגיון שבהם. למשל, לא לבזבז חשמל. חשמל עולה כסף, אז כולם מבינים, למה לא? לא לבזבז שיחות טלפון, כי זה עולה כסף. לא ללכלך את המשרד, כי זה לא נעים להיות שם. לא לגנוב, כי זה הגיוני. כל הדברים האלה הגיוניים. צריכים הפסקה של חצי שעה כדי שהראש יתנקה, כל מיני דברים, כולם מבינים את ההיגיון שבהם.
לכן אין אינטרס למרוד בהם, כיוון שאנחנו מזדהים עם החוקים האלה. אבל תארו לכם רגע מצב שיבוא הבוס במשרד וייתן לכם 613 חוקים לגבי המשרד, ויותר מ-80% מהם הם נגד השכל. סליחה על הביטוי, אבל ממש נגד כל הסיכויים, נגד כל ההיגיון. לא רק שהם אינם ברי היגיון אנושי, אלא הם בדיוק הפוך מההיגיון האנושי. בואו ניתן 2-3 דוגמאות. דוגמה אחת, אני בא ונותן לכם ספר וטוען שקיבלתי אותו על ידי בורא עולם. ושם יש מצווה שאתה צריך למצוא איזה יונה בקן ולגרש אותה ולקחת את הביצים, וזה מובטח לך אריכות ימים בזכות זה. הרי איזה אדם בשר ודם שירצה לבוא ולהרים על ציבור ולטעון שהספר הזה ניתן לי על ידי הבורא, איזה אדם ימציא כזה חוק? מה האינטרס שלו להמציא כזה חוק? מה הוא מרוויח מזה? הרי זה נגד האינטרס שלו. ברגע שאני אביא כזה חוק לציבור בתור נוכל, הרי הציבור רק יתנגד לי, יגידו שאני משוגע, יגידו שאני לא נורמלי, מה אתה מביא לי כאלה חוקים? תגיד לי לא תרצח, אני מבין. תגיד לי לא תגנוב, אני מבין. תגיד לי שצריכים להקים תא משפחתי, אני מבין. מה זאת אומרת מצווה כזאת שאפילו למי שלא מבין היא גובלת באכזריות? כשאני מסתכל אני רואה מאות מצוות של שחיטה, קורבנות, ואז יש כל מיני עניינים מן אדם, לשים על האוזן, להשפריץ קצת על המזבח, בצורה כזאת, בצורה כזאת, מה התועלת שבזה? הרי אם אנחנו מנסים לפענח את החוקים האלה בשכל אנושי, לא רק שאנחנו לא מבינים אותם, הם בכלל נראים לנו הפוך מההיגיון. עכשיו, מה האינטרס שלי? אם אני בא ורוצה לשעבד לי עם כדי שאני רוצה להיות המנהיג, ואני רוצה שכולם ישמעו בקולי, וישמרו בכל החוקים שלי, כדי שאני אהיה המנהיג, בגלל שאני רוצה כבוד וכסף ומעמד ולשלוט וכו' וכו', כמו כל המנהיגים בעולם למיניהם. מה האינטרס שלי? להביא ספר שכולם יזדהו איתו ויגידו מצוין, ואנחנו מבינים וזה נפלא, ובאמת צריכים לעזור לך להשליט כאן את החוקים, או להביא ספר שכולם ילחמו בי ויגידו שאני מוזר ולא make sense ולא הגיוני וכו' וכו'. מה האינטרס שלי? ודאי ובוודאי שאני אמור להביא ספר שכולם מבינים ומרגישים הזדהות איתו. אין לי שום אינטרס להביא ספר כדי למרר להם את החיים. אין לי שום אינטרס להביא דברים שהם יגידו, סליחה אדוני, תסביר, מה אכפת לך אם ננקה את הבית פעם בשנה מפירורי לחם? מה הרווחת מזה? מה אנחנו מרוויחים וכו' וכו'. הדת היחידה בעולם שרובה, רוב המטלות והחוקים לא ניתנים להסבר בשכל אנושי, היא היהדות. וזו הראיה אחת הטובות ביותר להראות, אחד הראיות הטובות ביותר להראות, שאת היהדות לא נתן אדם בשר ודם. כי אם אדם בשר ודם היה נותן, הוא היה נותן איזו צורה אחרת לגמרי. הרבה יותר פשוט, הרבה יותר הגיוני, הרבה יותר מובן, והדברים היו נראים אחרת. בואו נתקדם קצת. כשאני מתחיל לחטט בספר, אני רוצה לחקור באמת אם הספר הזה ניתן על ידי אדם או ניתן על ידי הבורא. וכבר אמרתי קודם שניתן להוכיח בצורה אבסולוטית, ללא כל צל של ספק, שהתורה לעולם לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם. אני מתבונן בספר דברים פרק ד', פסוק למד ב', ושם כתוב ככה, שימו לב. כשאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך, למן היום אשר ברא אלוקים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים. הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמוהו? בואו נפרש קצת בעברית פשוטה מה כתוב כאן. לך תבדוק בהיסטוריה, שאלנה לימים ראשונים, שהיו לפני שנולדת. מהיום שאותו בורא שנקרא אלוקים ברא את האדם הראשון בכדור הארץ, מקצה אחד של השמיים עד הקצה השני, פירוש לרוחב כל העולם, האם אי פעם נשמע על מאורע כזה? השמע עם כל אלוקים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. האם יש איזה עם, איזה קבוצה של אנשים שמדווחים באיזשהו ספר, באיזה מגילה, באיזה ספר היסטורי, האם הם מדווחים שהם שמעו את קולו של בורא עולם מדבר אליהם בפרסיה, בפומבי, כמו שאתה שמעת? או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, קבוצה מתוך קבוצה, במסעות, באותות, מופתים, במלחמה, ביד חזקה וכו' וכו'.
כאשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך, אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. בואו נפרש קצת את החלק השני של המשפט, ככה. לך תבדוק לאורך כל ההיסטוריה, ותגיד אם אי פעם באו קבוצה של אנשים וטענו שהייתה להם התגלות אלוקית כמו שלך יש היום. תבדוק. מיליארדים של אנשים חיו פה. לך תראה נתון אחד שבאו קבוצה ואמרו שהייתה להם התגלות אלוקית. קבוצה, אני מדגיש קבוצה. או האם יש מישהו שבא וטוען שראה פעולה אלוקית לעיני הציבור, שהבורא התקשר לקבוצה של אנשים ויצר איתם קשר ונתן להם איזה אינפורמציה או דיבר איתם? העיניים שלך ראו את כל הניסים שקרו במצרים לעיניך, והוכחתי לך שאני הבורא ואין עוד מלבדי. פירוש, אם אני יודע שלא ראיתי את כל מה שכתוב כאן, הייתי אומר לו, סליחה, כל הכבוד, אני לא זוכר שהיו ניסים במצרים. לא הוכחת לי שאין עוד מלבדך, אני לא יודע מי אתה בכלל. לא ראיתי אותות וניסים ומופתים, כל מה שכתוב כאן. מזה שאני מסכים לקבל את זה, סימן שראיתי. ראיתי את כל הניסים האלה, אבל הדבר המעניין פה, שימו לב מה כתוב כאן. קצת קשה לראות את זה, אבל נחדד פה את הנקודה. אנחנו כבר אמרנו קודם, יש 80 אלף דתות וכתות שהתפתחו ב-3,300 שנה האחרונות. 80 אלף פעם בא אדם, אחד בלבד, וטען שהייתה לו התגלות ויש לו ספר כמו אותו בודה למשל, לפני 2,400 שנה, שטען שהייתה לו איזה הערה, איזה התגלות אלוקית. זה כל הטענה, אף עד אין לסיפור שלו. 80 אלף פעם הפסוק הזה עמד במבחן הניסיון. 80 אלף פעם הייתה התחזות, היה ניסיון לטעון שהבורא עולם נתן אמת, נתן ספר. אבל אף פעם זה לא התחיל ביותר מסיפור של אדם אחד. אף אחד לא הביא איתו 2, 3, 10 או 100 עדים, כדי שיבוא ויגידו, ראינו את מוחמד מקבל את הקוראן מהמלאך גבריאל. אפילו יכול היה לשחד כל אחד, להביא איזה 10 אנשים, לתת להם סכום כסף אגון, שיבואו וישבו שראו אור יורד מהשמיים ומוריד לו את הקוראן. הרי הסיפור היה פי מיליון יותר משכנע. מה היה צריך לבוא ולספר סיפור שאין אף עד? הרי זה הרבה יותר קשה עכשיו להפיץ את הקוראן, כשאין לך עד אחד לסיפור. הרי כולם כבר מיד מטילים בך 50% ספק. מה היה יותר פשוט מלהביא איזה 10 משוחדים, אפילו 3. מספיק 3, על פי 2 עדים יקום דבר. 2 מספיק. להביא 2 משוחדים שהתענו שראו שקיבלת. אתם יודעים איזה אפקט היה לזה? לא עלה בדעתו, למרות שהוא לא היה אדם טיפש. כל ה-80 אלף שבאו, אף פעם לא כתבו שהיה להם את המאורע הזאת בפומבי לעיני עדים. אתם יודעים למה? פשוט מאוד. כי כאן, על ידי הספר היחידי שניתן על ידי בורא עולם, כאן כתוב מפורש, לך תבדוק בהיסטוריה. אם אי פעם יבואו קבוצה של אנשים ויטענו שהייתה להם התגלות כמו שלכם יש היום כאן בהר סיני, תדע שהספר הזה זה לא אמת. תדע שאין לי שליטה על הטבע. תדע שאין לי שליטה על האנשים. תדע שאני לא יודע את ההיסטוריה ולא יודע את העתיד. במילים אחרות, תדע שאני לא שווה כלום. הבנתם מה יצא מפה? אם היה לנו נתון, אתם יכולים לבדוק, אם היה לנו נתון שיש קבוצה של גויים באיזשהו נקודה בעולם, בכל דור ודור, לא חשוב, שטענו, רק טענו, אפילו אם הם משקרים, רק טענו בגדר טענה שהייתה להם התגלות בפומבי, היינו בבעיה גדולה, כי כאן כתוב שלעולם זה לא יקרה. איזה אדם בשר ודם, איזה אדם בשר ודם יכול היה לתת ספר ולהתחייב על כזה דבר, ועוד בודקים 80 אלף פעם, בכל אחד מהפעמים הוא צדק. הייתכן שאדם בשר ואדם ייקח כזה סיכון? מי יכול להבטיח כזה דבר לאלפי שנה שעתידים להגיע, שלא יבואו קבוצה של אנשים ויבאימו מאורע כזה וישקרו ויכתבו איזה מסמך? מי? אף אדם לא יכול היה לעשות את זה. הנה ראיה ברורה שאת המשפט הזה, יש כאן 3 פסוקים, ודאי לא יכול אדם בשר ואדם לכתוב. זו דוגמה ראשונה. דוגמה נוספת. בספר שמות, בפרשת שמות, כך כתוב, משה ובורא עולם מקיימים ביניהם דו שיח. ויען משה ויאמר, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם. אותו בורא קורא למשה ומטיל עליו שליחות, לך תגאל את עמי ממצרים.
מה אומר לו משה? תעשה לי טובה בבקשה. אנשים לא יאמינו לי, חבל לי על הזמן. צחקו עליי, יגידו, מה אתה בא ומספר לנו שהבורא עולם דיבר איתך? מה זה בכלל? מי שמע על כזה דבר עד היום? שהאדם יבוא ויטען שהבורא מדבר איתו. הרי ודאי, אם אתה תבוא ותגיד אלוקים דיבר איתי, מיד יאשפזו אותך. איזה אומץ יהיה לאדם לבוא למיליוני אנשים בזמן של עבדות ולהגיד להם אלוקים שלח אותי? והטענה שלו היא לגיטימית. אומר לבורא עולם, תעשה תורה, תציל אותי מהבושה. עכשיו, הייתי חושב, אם אני הייתי במקום אותו בורא, האמת הייתי קצת נפגע. כי סוף כל סוף זה לא אדם בא ומטיל עליך שליחות. אם זה שברא את כל העולם אומר לך, תעשה א', ב', ג', המינימום שהיית צריך לעשות זה להגיד, כן, אדוני, בסדר. שום, אני לא מבין, בסדר. אני חייב לסמוך עליך. אם עליך לא נסמוך, על מי כן? אבל הבורא לא כעס. ולא נפגע, להפך, הוא הצדיק את השאלה שלו. תכף נבין למה אני מספר לכם את הסיפור הזה. מה אמר לו? ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ורק אחרי זה ויגד משה וכו'. שימו לב מה הוא עונה לו. במילים אחרות הוא אומר לו, אתה צודק אדון משה, אל תדאג. לרגע לא חשבתי שאם אני אשלח אותך ותספר סיפור בלי עדים שמישהו בכלל ייקח אותך ברצינות. אלא אני הולך לעשות מופע שלא נראה כדוגמתו. אני הולך לדבר איתך לעיני כל העם שכולם ישמעו שאני איתך מדבר ורק איתך. לא עם אף אחד אחר. ואז ממילא כולם יבינו שאתה אדם מיוחד ואתה השליח שלי. וגם בך יאמינו לעולם. שומעים? אתם יודעים מה כתוב כאן? כאן כתובה הוכחה שכל הדתות בעולם כולם שקר. כולם שקר. למה? הבורא עולם כבר גילה דעתו שאין רצונו לתת דעת לאדם בחדרי חדרים בלי שכולם יראו שכך זה היא מתחיל. הוא לא מעוניין לתת לאדם לחישה באוזן, לך תגיד ששלחתי אותך. הוא לא מעוניין לתפוס אישה בחלום ולהגיד לה שהבן שלה יהיה משיח וכו' וכו'. הוא לא מעוניין בזה. אלא להפך בדיוק. שבא ומשה ואומר, מי יאמין לי אם אני אבוא ויביא סיפור בלי עדות? מה הוא אומר לו? אתה צודק. אל תדאג, אני הולך להתחיל את היהדות, את הדת היחידה בעולם שהיא אמת ממני, לעיני מיליוני אנשים. כדי שאף אחד בעתיד לא יוכל להרער בטענות לגיטימיות על האמת שלי. כיוון שאמת שמתחילה לעיני מיליוני אנשים, לעולם אי אפשר לקבור אותה מתחת לאדמה ולהרער עליה. אתם יודעים למה? כי כל מה שתבוא ותגיד, יקפצו מיליונים ויגידו, אין לך סיכוי. וזו הראיה. מה הראיה? היה לכאורה הרבה יותר פשוט שיבואו הנוצרים ויתענו, יהדות עד עכשיו היה המצאות, אשליות, לא היה ולא נברא. עכשיו התחילה הדת הראשונה בעולם, היום. למה הם לא עשו את זה? כי זה לא היה מציאותי. אף אחד לא היה לוקח אותם ברצינות. אתה בא לבטל 1,300 שנה של היסטוריה ומציאות שכל העולם היה עד אליו? כולנו יודעים שהיהודים קיבלו תורה לעיני מיליונים. איך נבוא ונמחק כזה מאורע מההיסטוריה? בלתי אפשרי. לכן בואו נעשה תרגיל. נגיד שהכל אמת, כמו שהיה, זה המציאות. ונגיד שהוא עזב אותם ובחר בנו, זה הרבה יותר מתקבל על הדעת. על זה קשה יותר לערער. רק מה, הטעות שלהם הייתה שבתורה כתוב מפורש שבורא עולם הבטיח שלעולם אינו מחליף אותנו באומה אחרת. מזה הם התעלמו, בזה הם טעו. אותו דבר המוסלמים. יכלו המוסלמים לבוא להגיד כל מה שהיה עד היום, נצרות, יהדות, הכל שטויות. היום מתחילה האמת. עכשיו פעם ראשונה בא בורא ונתן לנביא ספר. למה לא עשו זאת? כי זה בלתי אפשרי. אי אפשר לערער על היהדות. כיוון שמי שבודק את הפרטים מיד מבין, הספר הזה ניתן לעיני מיליונים. בואו רגע נתקדם קצת. ברגע שאדם אומר אני מאמין, פירושו אני לא בטוח. ברגע שאדם אומר אני יודע, פירוש אני בטוח. כך גם נוהג עולם המדע, שהם בטוחים במשהו, הם אומרים אנחנו יודעים, כך וכך יקרה. שאינם בטוחים אומרים, אנחנו מאמינים שכך וכך יהיה. כשאני מתבונן בתורה, אני נותן לכם ככה כמה ראיות מכל מיני פסוקים, למשל ספר שמות, כמה מקורות. שמות וו, וידעתם כי אני השם אלוקיכם. שמות וו פסוק ב', וידעתם כי אני השם אלוקיכם. שמות את זין, וידעתם כי אני השם אלוקיכם. כל פעם הציווי הוא לדעת, בלשון ידיעה. אחר כך כתוב בשמות למד א', כי אותי בני לבניכם לדורותיכם, לדעת.
לדעת, לא להאמין, לדעת כי אני השם. אחר כך כתוב, אתה הורית לדעת, שוב פעם לדעת. דברים ד' וידעת היום, אתה צריך לדעת בלשון ידיעה. חוזרת השאלה, גם לאורך התנ"ך, בספר יהושע, למען דעת כל עמי הארץ, בספר ירמיה, ונתתי להם לב לדעת אותי כי אני השם, לדעת, שימו לב, יחזקאל, וידעתם כי אני השם, שוב פעם יחזקאל, וידעתם כי אני השם. בספר ישעיהו יש קצת שינוי, שימו לב, למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא, לפניי לא נוצר אל ואחריי לא יהיה. מה כאן? הנה הסדר הנכון, קודם כל ידיעה, למען תדעו. מה בא אחרי ידיעה? אמונה, תאמינו לי. ומה בא בסוף? תבינו. עכשיו בואו רגע נתמקד קצת על המשפט הזה ונראה ויכוח פילוסופי קטן. כשאדם נפטר ומגיע לעולם העליון, האם הוא יכול לטעון לבורא, סליחה, מחילה ממך, אני יודע שהיו לך דרישות אליי, א', ב', ג', וכו' וכו', אבל אני לא אשם, not guilty, אני לא אשם. למה? כיוון שאני אדם בר דעת, ואני רואה שאני הנברא ואתה הבורא, נכון? ונותנים לי ספר ואומרים לי, זה ניתן על ידי בורא עולם. ואני רואה שבחמשת החושים שנתת לי, כך בראת אותי, אני הרי מוגבל. יש לי חמישה חושים, לא יותר. אני לא יכול לעולם להוכיח שאתה קיים. לא יכולתי אף פעם להוכיח בחמשת החושים שאתה נמצא ומשגיח. אם ככה, מה הטענה שלך כלפיי? האם אתם חושבים שהטענה הזאת לגיטימית? התשובה היא ודאי שלא. למה לא? פשוט מאוד. כשמתבוננים קצת ברוחניות של האדם, רואים שהאדם יש לו שלושה דברים. חוכמה, בינה ודעת. אל פני הדברים זה נשמע ששלושתם בעצם זה אותו דבר. חוכמה, בינה, דעת. באמת יש אנשים שלא מקפידים, פעם משתמשים במילה הזאת, פעם במילה הזאת. אבל ההבדלים בין מילה למילה הם גדולים מאוד. מה ההבדל בין חוכמה לבינה לדעת? חוכמה פירושו מה שנקרא באנגלית אינטליגנציה. אינטליג'נט. האדם הזה יש לו חוכמה. מה החוכמה? מספרים לו סיפור והוא מבין את הפרטים. זה נקרא חוכמה. בינה אין פירושה חוכמה. בינה פירושו האפשרות להוציא דבר מתוך דבר, להבין דבר מתוך דבר. לצורך בינה זה כבר חקירה. כשאני אומר 2 כפול x שווה 10, במילים אחרות, אני עכשיו צריך לחקור במוח כמה זה x, ואז אני מבין ש-x שווה 5. זה כבר בינה, אף אחד לא אמר לי מעולם ש-x זה 5. כשאני שומע שהמשטרה מצאה עקבות של בוץ בליל אמש בזירת הרצח, מה אני מבין? רק מלשמוע חדשות. מה אני מיד מבין? שהיה גשם באותו יום, או שלג, לכן היה בוץ, הרוצח השאיר עקבות. מה אני גם מבין? שהמשטרה כבר תדע מה מידת נעליו של הרוצח הזה. אני מבין כבר הרבה דברים שאף אחד לא סיפר לי. איך הבנתי? על ידי בינה. מילה נבון פירושו אדם שיש לו יכולת לחקור ולדעת דברים. מה זה דעת? מה זה דעת? אומרים חז"ל, דעת קנית מה חסרת. דעת חסרת מה קנית. במילים אחרות, יש לך דעת, יש לך הכל. אין לך דעת, אין לך כלום. מה זה דעת? דעת פירושו היכולת ליישם את כל מה שרכשת על ידי החוכמה ואת כל מה שרכשת על ידי הבינה, על ידי התבונה שבך, ולהעביר את זה למעשים. פירוש, לשלוט ביצרים, ברגשות, להשליט את כוח השכל על כוח הרגש. כי כל העולם הזה הוא בעצם מלחמה בין המוח לבין הלב. ואכן, כשהתורה אומרת, וידעת היום, והשבותי לבביך כי השם הוא האלוקים, המשפטים של התורה הם מאוד מדויקים, כי זו שפה אלוקית. בשפה האלוקית אין מקום לטעויות, זה לא נכתב לפי מצבי רוח, כן? זה מדויק אפילו יותר ממחשב.
כיוון שכתוב וידעת היום, התורה כבר אומרת לך לדעת שאני קיים והתורה היא אמת, לא צריך יותר מיום. יום זה כבר הרבה, אני כבר עשיתי זה לפעמים בשבע דקות, עם אנשים ברי דעת. היום, היום כבר אתה יכול לקבל את כל התשובות, ולהוכיח שהתורה היא אלוקית ולא אינה אנושית, ויש בורא לעולם והתורה היא אמת. תורה מלשון הוראה, וידעת היום. והשבותה אל לבבך, פתאום הלשון השתנתה, והשבותה, תשיב את זה ללבבך. למה להשיב? להשיב פירושו דבר שיצא וצריך להחזיר, ויצא וצריך להחזיר. וזה באמת המלחמה של החיים. כל רגע ורגע להשיב את הידיעה הזאת אל תוך הלב, להשליט אותה על הלב, והשבותה אל לבבך. בלב זה לא נתפס, זה מלחמה יומיומית, רגע רגע, מלחמת קיום. קרב אגרוף בין המוח לבין הלב. מי שינצח בסוף, על פי זה ייקבע הציון שלך בחיים האלה. כל הניסיון הזה, מלחמה בין הרגש לבין השכל. עכשיו, אומרים לך חז"ל, דעת קנית מה חסרת. ברגע שאתה מסוגל את הידיעות שלך להעביר למעשים כמו שהתורה דורשת, ניצחת בגדול. ברגע שלא עשית, אין בך דעת, אין לך כלום. הידיעות שלך לא יועילו לך בכלום, כיוון שלא הפכת אותם למעשים. לכן כל מקום בתורה כתוב, לשמור את מצוות השם, לעשותם. כל מקום ומקום תמיד כתוב לשון עשייה, לעשות את כל מצוות השם. ועשית, ועשיתם, ועשיתם, ועשיתם. כל הזמן מדגישים את העניין של העשייה, כי בלב זה לא מספיק. שהרבה שטוענים, אני יהודי בלב, אני יהודי מאמין, סבא שלי היה רב, וכו' וכו', זה לא מעניין. מה שמעניין זה קיימת או לא קיימת, בזה האדם נבחן. על פי המעשים, מבחן המעשה זה מה שמוכיח. עכשיו שימו לב איך זה עובד. ברגע שיש לי בינה ויש לי תורה, על ידי התורה בחקירה, בחקירה אפילו לא כל כך יסודית, חקירה פשוטה, אני מיד מבין שאת הספר הזה האדם לא יכול לכתוב. אני רואה שהדרישה של הבורא ממני לדעת שהוא קיים, סימן שזה אפשרי. ואם זה לא אפשרי בחמשת החושים, זה לא אומר שזה לא אפשרי בדרך אחרת. ניתן לכם דוגמה מהחיים. כשאנחנו עולים על מטוס, אנחנו נמצאים כאן בארצות הברית, כשאנחנו עולים על מטוס וכעבור 10-11 שעות אנחנו מגיעים לישראל, איך לא פחדנו הרי לעלות על המטוס הזה? הרי איך ייתכן שדבר כזה, חדר ענק כזה, פתאום יעוף בשמיים וינחת בנקודה מסוימת, ככה מדויקת תמיד, אלפים של אלפים של אלפים של פעמים? איך המטוס מגיע לשם? על פי גלי רדיו. האם ניתן להוכיח בחמשת החושים שגלי רדיו קיימים? בוודאי שלא. אפשר לראות אותם, אפשר לטעום אותם, אפשר לשמוע אותם, אפשר כלום. ואף על פי כן, כל אדם נורמלי בעולם מוכן להישבע על חייו ולשים את כל כספו שיש גלי רדיו, למרות שאי אפשר להוכיח את זה בחמשת החושים. אי אפשר. וכן על זה הדרך, אתם מכירים את הסיפור ברוסיה, איזה אחד, מורה קומוניסטית אמרה לתלמידים, מה שלא ניתן לראות ולהוכיח בחמשת החושים לא קיים. קם יהודי אחד ואמר לה, אם ככה למורה אין שכל. אמרה המורה, למה אתה מתחצף? אמר, על פי הנתונים שנתת, אי אפשר להוכיח איפה השכל שלך בחמשת החושים. איפה כל האינפורמציה? ואכן, שאלברט איינשטיין נפטר, היו מאוד סקרנים אנשי המדע והחוקרים לראות מה מיוחד באותו גאון לעומת האחרים. חיפשו את כל האינפורמציה שלו ואף אחד לא מצא את זה בגוף. כמה שווה גוף האדם? אנחנו היום בשנת 2007 למניינם, לפני 8 שנים, בדקתי כמה שווה גוף האדם במעבדה כימית, 99 סנט. זה היה המחיר, פחות ממנה פיצה. גוף האדם, ברזל, ממן, חמצן, כל הדברים שיש בגוף האדם, אם תקנה אותם במעבדה כימית נכון ללפני כמה שנים, פחות מדולר. תאמר 2 דולר היום, זה גוף האדם. אבל בוודאי שאף אחד שמת לו מישהו לא תובע על 2 דולר. כולם תובעים על מיליונים ועשרות מיליונים, כי כולם מבינים שהאדם הוא הרבה מעבר למעבדה הכימית, מעבר לחומר. אני רוצה להיכנס לתוך העניין של התורה, ולהתחיל להשתמש בבינה איך ניתן להוכיח שהתורה היא אמת. יש לנו מספר מישורים שונים שבהם אפשר להתרכז. הראשון, מבנה המסורה. איך התורה נמסרה מדור לדור בצורה מסוימת כדי שהיא לא תשתנה והפרטים יעברו בצורה אותנטית מיד ליד. הרבד השני, צפונות.
אותו כותב של תורה, בורא עולם, כותב התורה, הצפין אינפורמציות בצורה מתמטית מוצפנת בין השורות, קודים שרק בדורנו זכינו בעזרת המחשב לגלות אותם, שמעידות בלי כל צל של ספק, וגם זה נבדק על ידי גדולי המתמטיקאים בעולם ואנשי סטטיסטיקה, שאין שום ספק, הם בדקו רק את ספר בראשית, כיוון שזה הרבה עבודה, שספר בראשית נכתב על ידי כוח אלוקי. איזה אלוקים, של הקוראן או של התנ"ך, אנחנו לא נכנסים לוויכוח, הם כותבים. אבל בוודאי שזה לא יכול היה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. הדברים הם פשוטים, כיוון שאף אדם בשר ודם לא יכול היה להכניס בספר כזה כל כך הרבה אלפים של קודים בדילוגים שווים, שנותנים אינפורמציה שתהיה רק בעוד 3,000 שנה. הרי אף אדם לא יודע מה יהיה מחר, מה יהיה בעוד שנה, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יכול לכתוב בתוך התורה עוד תורות, עוד אינפורמציות מוצפנות בין השורות בצורה שווה שרק מחשב מגלה, כאן שהדברים הם עמוקים מאוד, אף אדם לא יכול היה להצמין את הדברים האלה. מכאן הם מביאים הוכחה שהתורה הזאת היא ספר על אנושי. הדרך הנוספת להוכיח זה עניין הנבואות. אמרתי קודם שאם נבדוק בכל הדתות וכתות לא נמצא נבואה באף דת. אף דת, חוץ מהנצרות שנתנו נבואה אחת, הסתכנו שהיא כבר הוכחה כטעות. אז ממילא הדת היחידה שמלאה בנבואות, ביהדות יש 24 ספרים. מבראשית עד שיר השירים, כל הספרים יש בתוכם נבואות. כמעט שאפשר לומר בוודאות שאם תפתח בצורה אקראית בתורה, בכל פרק בתורה תמצא לפחות נבואה אחת, אם לא 10, אם לא 100. יש פרשות שכמעט כל שורה היא נבואה. התורה מלאה במאות, אולי אפילו אלפי נבואות. רוב הנבואות כבר עבר זמנם והוכחו כאמת מדויקת. על ידי נבואות ניתן לראות שכותב הספר הוא האחד ששולט בכל העתיד ויודע את כל העתיד. ואנחנו הרי מבינים שאדם אינו מסוגל לומר מה יהיה בעתיד. דרך נוספת, על ידי החוכמה שיש בתורה. כשמתבוננים בחוכמה של התורה, רואים שאת החוכמה הזאת יכול היה להיות רק לזה שברא את כל העולם הזה, כל המערכת. החוכמה פה הוא מעל ומעבר ליכולות של בני אדם. מעל ומעבר. אפילו אם תיתן את כל אמצעי הטכנולוגיה ביחד, תחבר אותם לאותו אדם, עדיין לא הייתה לו את היכולת לתת כזו חוכמה, כמו שנראה מיד. דרך נוספת להוכיח ולאמת את התורה היא בצורה כזאת. יש עניין של אימות על ידי, במישור הפסיכולוגי ובמישור הארכיאולוגי. מה הפירוש? המישור הארכיאולוגי הוא פשוט מאוד. כל התגליות הארכיאולוגיות היום בעולם נמצאו בזכות ספר אחד בלבד, ספר התנ"ך. כל ארכיאולוג שבא וחופר עם מברשת שיניים במשך שנים על גבי שנים, בחפירות בכל מיני מקומות בעולם, לפני שמתחיל את החפירות, קודם כל קורא טוב טוב את מה שהוא מחפש בתורה, בתנ"ך, ועל ידי זה הוא יודע איפה ללכת ולחפש. הרי ברור שבלי התנ"ך, אף חפירה ארכיאולוגית כמעט לא הייתה נמצאת. אף ממצא ארכיאולוגי לא היה נמצא. אי אפשר לחפש איזה מזבח בגודל של מטר על מטר בעולם שלם על ידי ניחושים. ודאי שלא. כשרצו למצוא את המזבח של יהושע בן נון, ידעו שבתנ"ך מופיע שזה בהר עיבל. אז הלכו להר עיבל ואכן מצאו את אותו מזבח. וכן לגבי תיבת נוח בהרי הררת ועוד אלפי ממצאים שמצאו עד היום. התורה, התנ"ך בעצם, הוא המקור של כל הארכיאולוגים בעולם. על זה אין ויכוח. הדרך הנוספת לאמת שהתורה היא אמת הוא במישור הפסיכולוגי. כאן צריכים קצת להרחיב את העניין הזה. מה זה מישור פסיכולוגי? כשאנחנו מתבוננים בכל ספרי הדת בעולם, ובאמת מה שכרגע מעניין אותנו בעיקר זה הנצרות והאסלאם, אנחנו רואים שם דברים מאוד מעניינים. אם תקרא את הקוראן מתחילתו עד סופו, כולל כל ספרי האסלאם שהודפסו ב-1400 שנה האחרונות, אני מבטיח לכם, תוכלו לבדוק, לא תמצא מילת גנאי אחד על אותו מוחמד. שום דבר. אף פעם לא תמצא איזה סיפור שלא כל כך מאיר אותו, מציג אותו בצורה מכובדת. ודאי שלא תקרא שהוא היה איזה מגמגם, או שהיה לו איזה בעיה בריאותי, או שהוא היה, אני יודע, היה לו איזה מגבלה מסוימת. לעולם. לעולם לא תמצא. שתתבונן בנצרות, ודאי ובוודאי שלא תמצא שום מילה נגד אותו ישו.
או על בודה וכן על זה הדרך. ושמגיעים לתנך, דבר מאוד מעניין. כל גיבורי התנך, כמעט מבלי יוצא מן הכלל, מוצגים בתנך בשתי דרכים. חיובי ושלילי. כולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל, אפילו הגדול מכולם, משה רבנו, גדול האנשים באנושות לכל הדעות, מוצג בתנך על פי שני זרקורים. זרקור חיובי, זרקור לא כל כך חיובי. למשל, הוא מוצג כאדם שהיה כבד פה וכבד לשון. קשה לו לדבר, יש לו מגבלה בכוח הדיבור. כתוב שם שהוא נענש, הוא לא זכה להיכנס לארץ. עוד קלון להיסטוריה. כל ההיסטוריה יקראו כל יום ויום, כל שעה ושעה בעולם, שאותו מנהיג נצחי אדיר, שהיה גדול מכולם, נענש בכזאת צורה שחלום חייו הוא לא זכה להגשימו. וכן שמרדו בו והתווכחו איתו וכו' וכו' וכו'. מה היה צריך את זה בסיפור? הרי אם אדם היה כותב את הסיפור, והיה אדם כותב עכשיו את ספר היסטוריה על העם שלו, על המנהיג שלו, דרכם של בני אדם לטייך מתחת לשטיח את המאורעות הלא כל כך נעימים. לכן, בכל הדתות מבלי יוצא מן הכלל, אף פעם לא תמצא מילת גנאי על אף אחד מהגיבורים שלהם. אתם יודעים למה? כי אלה שכתבו את הדתות האלו היו אנשים כמוני וכמוכם, והאנשים לא רוצים להציג את השלילי על עצמם או על גיבוריהם. אבל כשמגיע לתנך, מה אנחנו מוצאים? כל האמת בלי יוצא מן הכלל, בצורה אובייקטיבית מדויקת. הטוב והרע, דוד המלך, שלמה המלך, יצחק אבינו, יעקב, איסתא, כל אדם ואדם, כל האמת מופיעה עליו. מה אנחנו מבינים מיד? שהספר הזה הוא אמת אבסולוטית. כי אם הוא היה שקר, אם הוא היה ניתן על ידי אנשים בשר ודם, אנשים בשר ודם בוודאי לא היה כותבים על משה רבנו שהוא מגמגם. לא היו כותבים בוודאי שהוא נענש בכזאת צורה. לא, היו מוחקים כמה סיפורים שמובעים בתנך על דוד המלך, על שלמה המלך. אז הדרך האחרונה ברשימה, כמובן שיש עוד הרבה דרכים, אבל במסגרת ההרצאה שאפשר להוכיח שהתורה, התנך, הוא אלוקי, הוא על אנושי, פלאי הבריאה. בספר הזה מופיעים אינפורמציות על פלאי הבריאה שמוכיחות בלי כל צל של ספק שאף אדם בשר ואדם לא יכול היה לתת את הנתונים האלה. אני רוצה לתת את הדוגמה הראשונה, דוגמה שיצא לשם בכל העולם כבר, והשפיע כבר על אלפי אנשים. אנחנו רואים בספר דברים פרק י' פסוק ת' משפט מאוד מעניין. בספר דברים פרק י' כתוב כך, את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. זאת אומרת, לא כתוב איזה מים, ממילא כל המים שבעולם הם בכלל ההבטחה כאן. כל אשר לא סנפיר וקסקסת מותר לאכול. מה שאין לו סנפיר וקסקסת אסור ליהודי לאכול. כמה מים יש בעולם? 72% מהעולם זה מים. 28% מהעולם זה יבשה. מה העומק המרבי שמצאו עד היום? 12 קילומטר. 12 קילומטר. 8 מייל. זה מה שמצאו, כמובן שזה הרבה יותר עמוק. מקפאת הלחץ והאטמוספירות, מה שיש בתוך המים, הלחץ שיש בתוך המים, לא יכולים להגיע לעומק גדול. אבל יש עומק אדיר באוקיינוסים שעדיין לא הצליחו להגיע אליהם בכלל. אבל דבר אחד בדוק ומנוסה, שמאז שהתורה ניתנה ועד היום, העולם הוא אותו עולם, 72% מים, 28% יבשה, העומק הוא אותו עומק וכו' וכו'. ושימו לב, כמה יצורים חיים היום במים? מכירים יותר מ-30,000 סוגי דגים. האנושות מכירה בשמות, נתנו שמות עם תמונות וכו', במוזיאונים, בארכיונים, מעל 30,000 סוגי דגים, אבל כאן לא מדובר רק על דגים, מדובר על כל מה שיש במים, טריליונים, מיליארדים של טריליונים של יצורים שיש במים, ומכל זן וזן יש כמעט בלי סוף יצורים, וכולם כלולים באותו פסוק שכתוב כאן מה מותר ליהודי לאכול ומה אסור לו. כמובן שכאן צריכים לתת הקדמה. כשהתורה ניתנה בהר סיני, כולם רגילים לחשוב שהתורה היא הכוונה תורה שבכתב בלבד. אבל התורה היא ניתנה ביחד עם גוף שנקרא תורה שבעל פה. בתורה שבכתב עצמה כתוב אלה התורות, בלשון רבים, ששמתי ביד משה בהר סיני. התורות והחוקים והמשפטים ולוחות האבן, תורות.
תורה שבכתב, תורה שבעל פה. לעולם לא ניתן לבצע מצווה אחת מחוקי התורה ללא התורה שבעל פה. אי אפשר לדעת פרט אחד מאף מצווה שכתובה בתורה אלמלא ניתנה לנו תורה שבעל פה. ניתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת, תפילין. יש מצווה להניח תפילין כל יום. מה כתוב? והיה לאות על ידיך. איזה יד? לא כתוב. מהו האות? לא כתוב. אין את המילה תפילין בכל התורה שבכתב. איזה צבע הוא? לא כתוב. איך עושים? איזה בהמה? לא כתוב. בקיצור, יש מאות של פרטים איך מייצרים תפילין בצורה חוקית. אם אחד מהדברים האלה לא יתקיים, התפילין האלה אינם קשרות. דינם כקופסה באלמה. זהו. אם תוציא פרט אחד מהתפילין, למשל, כל התפילין עשית כמו שכתוב בהוראות, רק עשית את זה בצבע לבן, צהוב. לא קשר. החסרת את הגידים האלה שיוצאים ככה, קושי רואים את זה. לא קשר. פרט אחד, פסלת הכל. איפה כל אותה אינפורמציה בתורה שבכתב? אין ממנה אפילו אחד. הכל ניתן במקביל למשה רבנו בהר סיני, יחד עם התורה שבכתב, בתקופה הזאת שמשה קיבל את התורה, בכתב ובעל פה ביחד. לדוגמה נוספת, לא צריך הרבה, יש אין סוף דוגמאות, מפאת הזמן ניתן רק עוד דוגמה אחת, ברית מילה. כתוב, ביום השמיני צריך למול את בשר אורלתם של התינוקות. מה זה אורלה? לא כתוב. איפה זה בגוף? לא כתוב. איך עושים? לא כתוב. מה קורה שהתינוק צהוב? לא כתוב. מה קורה אם אחיו מת כבר, כבר מתו לו שני אחים? מותר את השלישי, אסור? לא כתוב. ביום או בלילה? לא כתוב. עם איזה כלים? לא כתוב. מי מותר לו לעשות? לא כתוב. יש עשרות של עשרות של הלכות שקשורות לברית מילה. איפה הם בתורה? בהלכות שבת. שבת זה מצווה רצינית מאוד. על שבת נאמר אותי בני וביניכם. שבת ראשי תיבות, שבת ברית תפילין. שבת ברית תפילין. שין בית תף. מה מיוחד בשלושת המצוות האלה? שאלה שלושת המצוות היחידות בתורה שנאמר עליהם אות. בברית מילה נאמר והיה לאות בבשר אורלתכם, תפילין כתוב והיה לאות על ידיך, ושבת אותי בני וביניכם. על אף מצווה אחרת לא נאמר אותי בני וביניכם. שלושת האותות ראשי תיבות שבת. כשהברית העיקרית זה השבת עצמה, זה עיקר היהדות, הבסיס של כל היהדות זה שמירת השבת. שבת, יום השביעי זה יום מיוחד מאוד, שישה ימים זה ימי היצירה, והיום השביעי זה היום הרוחני. העולם הזה, עולם החומר, יש לו שישה ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. שישה ממדים לכל דבר בעולם הבריאה. הממד השביעי זה יציאה מעולם החומר. לכן זה שבת. המחזור הזה של שבע חוזר לאורך כל התורה. אומרת התורה שהיהודי שלא שומר שבת, עקר את עצמו מעם ישראל. לא עקרו אותו, בעצם הוא גזר את עצמו מהעץ הזה שנקרא העם של בורא עולם. בנים השם, בנים אתם להשם אלוקיכם, אותי בני וביניכם, כל המשפטים הבומבסטיים האלה שמקשרים אותנו לבורא, מה שנקרא the chosen people, העם הנבחר, עם סגולה, כל הפתגמים האלה שיש לאורך כל התורה, הבסיס של הקשר העיקרי זה שמירת השבת. לכן כך כתוב בשולחן ערוך בשבע מקומות, יהודי שאינו שומר שבת, מה כתוב שמה? הרי הוא כגוי לכל דבר. למה? כיוון שהוא עקר את עצמו משמירת השבת. לא מעוניין. לא מקיים את חלקו בברית. בברית צריכים שני צדדים. יש את הצד של בורא עולם, שבא לקרות עם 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 ישראל, ויש את היהודים שצריכים להושיט לו יד ולקבל את הברית. ברגע שאינם מוכנים, הם עוקרים את עצמם מהשותפו. בעניין של שמירת שבת, העונש של מחלל שבת הוא חמור מאוד. מאוד חמור, מהחמורים ביותר בתורה. היעלה על הדעת שבורא עולם ייתן לנו אות. 12 פעמים בתורה מוזכר את האות הזאת, אותי וני וביניכם. וייתן עונש כל כך קשה לאדם שלא ישמור את אותה שבת. ולא יכתוב באף מקום. ולא ימסור שום אינפורמציה על עם ישראל, מה זה בכלל שמירת שבת? מה מותר ומה אסור? איך שומרים ואיך מחללים? איך ייתכן? אם ככה, מה כל תכלית המעמד הזה של הר סיני? אם באת ונתת לי 613 הוראות, תרי"ג מצוות. דרך אגב, למה יש 613 מצוות? פשוט, התבוננות בגוף האדם מראה לנו שגוף האדם מורכב מ-613 חלקים. 248 איברים
365 גידים כנגד כל איבר בגוף האדם, יש מצוות עשה בתורה שמתקשרת לאותו איבר. 248 מצוות, 248 איברים בגוף האדם. 365 גידים בגוף האדם, 365 איסורים בתורה, כך שהנשמה נשלפת מהגוף ביום המוות, ביום הפטירה. כתוב בקבלה, בדברי הארי הקדוש ותלמידיו, שלפני שהיא כבר מגיעה למה שנקרא יום הדין, דין של האדם בשמיים על מעשיו בעולם הזה, כבר בפרופיל הרוחני, בדמות הרוחני של הנשמה, ניתן לראות איזה איברים ואיזה גידים פגומים מאי עשיית אותם מצוות, ואיזה איברים מושבחים בגלל שהאדם הזה היה חזק באותם מצוות. לכן, ודאי ובוודאי שלא יעלה על הדעת שניתנה לנו תורה בת 613 מטלות וחוקים והוראות, ואין לנו בכל התורה שבכתב אפילו נתון אחד לגבי אחד מהם, אלא בוודאי, כמו שהתורה עצמה מעידה, היא ניתנה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. נחזור לענייננו. בספר דברים י' ד' כתוב בפסוק ט', את זה תאכלו מכל אשר במים. כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. כדי להבין את המשפט הזה, אני חייב ללכת לתורה שבעל פה, באותו מקום שמבאר את אותם דברים. כך שאני פותח במסכת נידה פרק ו' משנה ט', שם כתוב משפט אדיר. אדיר שבאדירים, שימו לב, הוכחה ברורה. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. ויש שיש לו סנפיר, ואין לו קסקסת. השבע מילים הראשונות שכתובות במשפט הזה, זו הוכחה ברורה שלעולם, אף אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב את זה. רק זה שברא את כל הטבע, את כל העולם, ואחראי על כל העתיד, ואחראי על כל ההתרבות של אותם דגים, רק הוא יכול היה להבטיח כזה דבר. מה כתוב כאן? כל יצור במים שיש לו קסקסים, מובטח שיש לו באותו גוף סנפירים. מובטח. לבדוק. לעולם לא נמצא גוף של יצור במים שהיו בו קסקסים ובאותו גוף לא היו סנפירים. פירוש, אם נצליח למצוא למשל באחד האוקיינוסים איזה נחש שיש לו קסקסים, כל התורה מתמוטטת ברגע. וחס ושלום מוכח למפרע שיש פה סדקים, שהתורה הזאת היא לא 100% אבסולוטית. למה? כי פה מבטיחים לך דבר שלעולם לא יהיה. ברגע שתביא נחש עם קסקסים, אז הנה לך יצור שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים, הוא נגמר עם זנב. וכאן הרי כתוב בתורה שבעל פה, שלעולם לא יימצא כזה יצור, לעולם. ואם יימצא, הנה לך הטעות הראשונה בתורה. וברגע שיש טעות, זוכרים מה אמרתי קודם, אנחנו בבעיה. כי איך אני יכול לסמוך על כל שאר החוקים ושאר ההבטחות? אולי גם שם יש טעות. אולי זו הטעות השנייה, אולי זו הטעות השנייה, אולי זו הטעות השנייה. נמצא שכל חיינו יהיו ספק אחד גדול. שימו לב. מיליארדים של מיליארדים של יצורים, שמתרבים כל רגע ורגע, עד הרגע הזה, בזמן הזה, מהרגע שהתחלנו את הערב הזה, ועד עכשיו סביר להניח שכבר נוצרו יצורים חדשים באוקיינוסים בצורה טבעית. אכלאות, יש אכלאות מלאכותיות בכל האקווריומים בעולם על ידי מדענים כל רגע ורגע, ועד לרגע זה אף אחד לעולם לא מצא יצור שיש בו קסקסים ואין בו סנפירים. והתורה הבטיחה שלעולם לא יקרה כזה דבר, ועל זה מושתתים כל חוקי הכשרות של מה שיש בים, קסקסת וסנפיר. נשאלת השאלה בפשטות, הייתכן שאדם יכול היה לקחת כזו הבטחה, כזה סיכון, ולכתוב כזה דבר? וגם אם נאמר שכן, מה היה בדיוק האינטרס של אותו אחד? מה הוא ניסה להוכיח? למה הוא נתן אינפורמציה שלכאורה היא לא קשורה בכלל לענייני כשרות? אתה רוצה לומר לי שיש מותר ויש אסור? אתה רוצה לנסות אותי? בבקשה. מה אתה צריך להבטיח לי הבטחות לעתיד? מה העניין? העניין הוא פשוט מאוד. כיוון שבכל דור ודור אנשים באים עם שאלות וספקות, מבורא, לא מבורא, כן ניתן, לא ניתן, הדברים הם פשוטים. תפעיל את הבינה ותגיע לאמת. ברגע שאתה קורא שתי משפטים בסך הכל, אחד מהתורה שבכתב, אחד מהתורה שבעל פה, מלביש אותם ביחד, מסקנה מתבקשת בלי ספק,
אף אדם לא יכול היה לדעת כזה דבר. הנה לך ראיה על אינפורמציה אלוקית שיש לך בספר, שלא יכולה הייתה להינתן על ידי אדם בשר ודם. דוגמה נוספת, בתחום האסטרונומיה, ידוע שכדור הארץ מסתובב סביב צירו בזווית עקומה של 23 מעלות. מהירות סיבוב כדור הארץ הוא 1,700 קילומטר לשעה, מה שנותן לנו יום ולילה של 24 שעות. אם היה מסתובב למשל במקום 1,700 קילומטר לשעה, 17,000 קילומטר לשעה, יום ולילה מה היו? במקום 24 שעות. 240 שנה. לא, אם היה מסתובב פי 10 יותר מהר, כל שעתיים ו-40 דקות היה לך יום ולילה. ואם היה מסתובב יותר לאט פי 10, אז יום ולילה היו במקום 24 שעות, 240 שעות. אז מה היה קורה? פשוט מאוד, כל העולם היה נהרס. למה? כי הצמחים, העצים, צריכים אור, חושך, אור, חושך. אם יהיה כל הזמן אור, 240 שעות, הכל נשרף ונהרס ואין מה לאכול. ואם יהיה רק חושך כל הזמן, אי אפשר גם כן לגדל כלום, הם צריכים אור. הכל פה מתוכנן בצורה כזאת שאם תוציא דבר אחד מכל המערכת, תוציא קלף אחד מהמגדל, הכל מתמוטט. כל העולם הזה שזה דבר מוליך לדבר ודבר מוליך לדבר, הכל קשור אחד בשני. אפילו שאתה בא לספארי ואתה רואה קרנף, תמיד יש ציפור על הגב שלו. כי הקרנף לא יכול להרים את היד ולנקות את הלכלוך ולגרד את הגוף. והציפור צריכה אוכל. אז אותה ציפור שצריכה אוכל עומדת על הקרנף ואוכלת את הלכלוך בין כפלי השומן של אותו קרנף. אז ממילא בפעולה אחת יש שתי תועלות. תועלת. אחד, שהקרנף מתנקה כל הזמן. שתיים, שהציפור שבעה. וכן הציפור הזאת קשורה בעוד יצור ובעוד יצור. זו ממש שרשרת שלא נגמרת. ככה זה עובד. כשמגיעים פה לעולם הזה, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. כולם יודעים שעד לפני 500 שנה היה ויכוח גדול על צורת העולם. איך העולם הזה נראה? חלק, ישר, משולש, עגול, אליפסה, ביצה וכו' וכו'. הדעה שהייתה רווחת על ידי רוב המדענים ורוב הפילוסופים, שהעולם הזה הוא חלק, פלטה ישרה. וכולם חיפשו את סופו של אותו עולם, איפה נופלים? איפה הסוף שמגיעים לסוף ואז נופלים בלי סוף? חיפשו ולא מצאו. היו כל מיני נתונים שמוכיחים שהעולם הוא באמת מעוגל, כיוון שהיו מתבוננים באוקיינוס, היו רואים אוניות מגיעות ולאט לאט מתחילים לראות אותם יותר ויותר מלמעלה כלפי מטה, פירוש האונייה באה בעלייה עגולה, אבל זה לא היה ראיה, כי אולי העולם הוא גלי, זה לא ראיה שהעולם הוא עגול. אבל כשיצא קולומבוס, כריסטופר קולומבוס, לפני 500 שנה לאותו מסע מפורסם, והגיע לאותה נקודה, נקודת ההתחלה, נגמר פחות או יותר הוויכוח, כולם הבינו שהעולם הזה הוא עגול, והנה אכן הוא הגיע לאותה נקודה למרות שהוא שט ישר כל הזמן. אבל אנחנו ביהדות כמובן הקדמנו את כל המדענים בכל התחומים, מבלי יוצא מן הכלל, תמיד. כיוון שאנחנו היהודים אף פעם לא טענו שכל האינפורמציה שיש בידינו השגנו על ידי מחקרים. לעולם. כל מה שיש לנו קיבלנו על מגש. באותו יום מפורסם שקיבלנו תורה בהר סיני. מ"ט שערי חוכמה, 49 שערי חוכמה ניתנו למשה רבנו בהר סיני. התורה זה רק אחד מהם. כל חוכמת הפיזיקה והגיאוגרפיה והביולוגיה וכולי ומוסיקה וכל הדברים האלו ניתנו הכל כבר בהר סיני. כל החוכמות בעולם כבר ניתנו לנו בהר סיני. והנה שאנחנו מתבוננים ביהדות, אנחנו רואים בספר ישעיה פרק מ' שנכתב לפני 2600 שנה בקירוב, פסוק מאוד מעניין, 2100 שנה לפני קולומבוס, 2100 שנה לפני קולומבוס, היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. חוג רש"י לפני כ-900 שנה בצרפת, אחד הפרשנים על התורה, הוא כותב מפורש, חוג לשון מחוגה עוגל, עגול, ויושביה לפניו כחגבים. פירוש, רש"י בתור פרשן שמפרש את הנביא ישעיה, רש"י בעצמו היה קרוב ל-400-450 שנה לפני כריסטופר קולומבוס. ישב באיזה נקודה בצרפת, למד תורה כל חייו, ופירש, העולם עגול. מניין לו לרש"י? מניין לו? פשוט מאוד, הוא קורא במה שכתוב בתנ"ך.
איך ידע הנביא שהיה לכתוב בדור שלא היו נעשה, לא היו לוויינים, לא היה דרך לצאת מכאן ולראות שכדור הארץ הוא עגול? איך ידע הנביא? פשוט מאוד, השם אמר לו, זה שברא את העולם גילה שהוא עגול. האם היינו צריכים לבזבז מיליארדים של דולרים וכל מיני מחקרים כדי להגיע לנתון הזה? ודאי שלא. הנתון הזה ניתן לנו במשפט אחד בתורה, ונגמר הסיפור. דוגמה נוספת, כולם חושבים שגלילאו גלילי בעצם הוא הראשון שהתעסק עם טלוסקופ, למרות שבאמת באנציקלופדיה כתוב שהיה אחד בשם האבל, שהוא באמת פיתח, התחיל את הטלסקופ, ואחר כך הוא מת, גלילאו המשיך וכו' וכו'. הם, שניהם היו לפני 400 שנה בערך. גלילאו זה שנת 1600, למניין הגויים. זהו. אבל בגמרא כתוב, במסכת עירובין, בתלמוד הבבלי, דף מ"ג עמוד ב', ככה כתוב, שפופרת הייתה לו לרבן גמליאל, שהיה מביט, וצופה בה 2,000 אמה ביבשה וכנגדה 2,000 בים. 2,000 אמה זה בערך קילומטר, 960 מטר. כמה זה קילומטר? תעמוד במנהטן, זה בערך 20 בלוקים במנהטן. אתם מכירים היום מישהו שאם לא יהיה לו טלסקופ, נאמר שהוא יחזיק איזה סתם שפופרת מנייר והתבונן דרך השפופרת, הוא יוכל לראות אנשים שנמצאים 20 בלוקים במנהטן? ודאי שלא. מה היה לו לאותו רבן גמליאל שהוא חי לפני 2,100 שנה בערך? מה היה לו? היה לו טלסקופ. 1,500 שנה לפני האבל, לפני גלילאו. רק את זה באוניברסיטה עוד לא ידעו עד היום. הם את זה לא מגלים. זאת אומרת, זה כבר מופיע בתלמוד, והנה לנו נתון נוסף שאנחנו כבר היה לנו גם את זה לפניהם. בספר הזוהר הקדוש שנכתב לפני 2,000 שנה, וכמובן האינפורמציה ששם כבר ניתנה לנו בהר סיני, שם כתוב כך: כל היישוב מתגלגל בעיגול ככדור. מה אנחנו רואים? שהעולם לא רק שהוא עגול, אלא הוא בתנועה סיבובית. שתי תגליות עולמיות כבר כתובות במפורש בספר ביהדות לפני 2,000 שנה. בואו נראה כמה תגליות יש רק בעמוד אחד בזוהר. אלה, כלומר, חלקם מתגוררים למטה, כוונה בתחתית הכדור, כן? ויש כאלו למעלה. מה אנחנו מבינים מהמשפט הזה? כוח המשיכה, כוח הגרביטציה. יש אנשים שגרים למטה בתחתית הכדור, כלומר, הראש שלהם כלפי מטה, הם עומדים הפוך. אם היית מתבונן על כדור הארץ מבחוץ, היית רואה שבתחתית שלו יש אנשים הפוכים. ייתכן שאנחנו כאן היום הפוכים בעולם כרגע. זאת אומרת, אם היו מצלמים אותנו מחוץ לכדור הארץ, היינו רואים שכל החדר הזה הוא בעצם בתחתית הכדור, ואנחנו עם הראש כלפי מטה. מבינים? זה כוח המשיכה. הנה לנו פסוק בספר הזוהר שמעיד על כוח המשיכה. נמשיך ונתקדם. כל הבריות שמתגוררות בחלקים שונים של הכדור, שונים בחזותם, בצבעם, בקלסטר פניהם וכדומה, שונים בגלל שינויי מזג האוויר בכל מקום ומקום. בואו רגע נתבונן בגלובוס ונראה דבר מאוד מעניין. כשנלך לאפריקה, כולם דומים. אחד דומה לשני, כולם שחורים, שיער מקורזל, אותם תווי פנים, לכל יבשת אפריקה. כשנלך לסין, כולם אור צהוב, שיער חלק, עיניים מלוכסנות, ממש, כולם דומים אחד לשני. כשנלך לסקנדינביה, כולם בלונדינים, כולם עם עיניים כחולות וכו' וכו'. ויש עם אחד שדומה לכל העמים, עם ישראל. למה? עם ישראל היה מפוזר בכל העולם לאורך כל ההיסטוריה, שנאמר בתורה, והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר וכו' וכו'. אני אפיץ אתכם בכל פינה ביבשת. לכן יש יהודים שדומים לכל צורת האנשים בעולם. אבל העמים עצמם שנמצאים במשך 1,000, 2,000 או 3,000 שנה באותו מקום, כולם דומים אחד לצורה, ממש בצורה שבלונית. דבר מאוד מעניין. אומר לך הזוהר, הצורה של האנשים, הגנים של כל אדם ואדם, מושפעים לפי האוויר שהוא נושם בכל מקום ומקום. מתי המדע גילה את התגלית הזאת? לפני כ-100 שנה. לפני 100 שנה עולם המדע הבין שגנים זה לא מספיק. גנים אמנם, בגנים כבר יודעים שחור, לבן, בלונדיני, שיער שחור וכו'. אבל הגנים ניתנים להשפעה
בהתאם ליבשת ולמקום שאותו אדם יגור במשך כמה דורות. ולכן אנשים או מלבינים או משחירים וכו' וכו'. זה תגלית נוספת. ממשיך הזוהר ואומר, יש מקום בעולם כאשר לאלה חושך, לאלה יום. כשיש צד אחד שמופיע מול השמש של הכדור, שם זה יום, תדע שבצד השני של הכדור, שהוא כנגד השמש, לא מול השמש, מהצד השני יש חושך. וכיוון שהכדור מסתובב, אז כל נקודה מגיעה מול השמש ואחר כך מצד השני, ושוב מול השמש ובצד השני. ממילא הזוהר ידע מה היחס בין כדור הארץ שמסתובב לבין השמש, ואמר לך שבצד אחד של העולם יום, תדע בצד השני יש לילה. וזה כמובן אף אדם לא יכול היה לדעת, אלא אם כן האינפורמציה הזאת ניתנה על ידי זה שברא את השמש ואת כדור הארץ. כי זה תגליות שרק לפני כמה דורות גילו את הדברים האלה. צריכים להבין, 500-400 שנה זה לא הרבה בהיסטוריה ארוכה כל כך. ממשיך הזוהר ואומר, יש מקום בעולם שמואר תמיד, ולא יימצא בו לילה אלא זמן מועט, פחות משעה. לילה ומיד נהיה שוב 23 שעות יום. על מה מדובר? על הקוטב הצפוני. מי יודע מתי בפעם הראשונה דרכה רגל אדם בקוטב הצפוני? 1908. זאת אומרת, בדיוק לפני 100 שנה, פחות שנה, 99 שנים, זה הפעם הראשונה שרגל אדם דרכה בקוטב הצפוני. הזוהר נכתב לפני 2000 שנה. זאת אומרת, 1900 שנה לפני שרגל אדם דרכה בקוטב הצפוני, הזוהר כבר אומר לך, יש מקום כזה בעולם, למרות שאף אחד לא ידע עד לפני 100 שנה על המקום הזה, יש מקום בעולם ששם כל הזמן יש יום חוץ משעה אחת קטנה. האינפורמציה הזאת היא לא אינפורמציה שהושגה על ידי מחקרים ועולם המדע, אלא אינפורמציה שניתנה מהבורא לנבראים ועברה מיד ליד. אז הנה לנו בעמוד אחד יותר משש תגליות שזעזעו את העולם, כולם מופיעות שחור, שחור על גבי לבן. נמשיך ונתקדם. השמש זה כדור ממולא בגז בצורה ענקית. אם נתבונן בתמונה בין כדור הארץ לעומת השמש, כדור הארץ נראה ממש נקודה לעומת השמש. כשנתבונן במרכז השמש, המדענים הצליחו למדוד שהטמפרטורה במרכז השמש מגיעה ל-15 מיליון מעלות צלזיוס. אם נלך ממרכז השמש לכיוון הקצה שלה, שם המדענים טוענים שיש לשמש נרתיק. הטמפרטורה שם מגיעה ל-2 מיליון מעלות צלזיוס. ירידה משמעותית, מ-15 מיליון ל-2 מיליון, זה ירידה של פי 7.5. אבל דבר מאוד מעניין קורה, שיוצאים לצד החיצוני של הקליפה של השמש, של הנרתיק, הטמפרטורה יורדת באופן דרסטי, מ-2 מיליון מעלות צלזיוס ל-6,000 מעלות צלזיוס, ירידה אדירה. איך ייתכן? הרי אם במרחק כזה ענק הירידה הייתה רק פי 7.5, איך קרה שבמרחק כזה קצר מפנים הנרתיק לחוץ הנרתיק הירידה היא פי כמה עשרות יותר? זו השאלה. אומרים המדענים, דוקטור וידל, אסטרונום בכיר במצפה המלכותי הבריטי גריניץ', בספרו צבא השמיים, כך הוא כותב, שכבות אלו סופגות את קרינת החום, עוצמה הבוקעת מתוך השמש. שכבות חיצוניות אלו אנו קוראים בשם הנרתיק. מדען, המרכז, אזור א', הוא פנים השמש. אם קרינות אלו היו מגיעות לכדור הארץ, הקרינה היא חזקה ביותר, הן היו שורפות את כל העולם. אם רגע אחד משהו שנמצא מתוך השמש היה פורץ החוצה, אפילו לשנייה אחת, כולנו היינו נשרפים בן רגע, ולא היה נשאר כאן כלום. בואו נראה אם מה שהמדען כתב ומה שעולם המדע גילה, זה באמת תגלית, או שכבר ידענו על זה עוד מהרגע שקיבלנו את התורה. במדרש בראשית, שנכתב קצת פחות מלפני 2000 שנה, אומרים חז"ל כך, גלגל חמה, חמה זה השמש, יש לו נרתיק. גלגל חמה, יש לו נרתיק. האם ייתכן שאדם יתבונן על השמש
ויוכל לכתוב שיש לשמש נרתיק? האם בעין בלתי מזוינת, בלהסתכל רגע על השמש, רואים שהשמש מוקפת בקליפה בנרתיק? אי אפשר לראות כזה, רואים כדור אור. אי אפשר לראות שיש נרתיק. אבל התורה כבר כותבת לך לפני אלפי שנה, שהשמש מוקפת בנרתיק. בספר תהילים קרוב ל-3,000 שנה כך כתוב, לשמש שם אוהל בהם. השם הכניס את השמש לתוך אוהל. מה זה אוהל בעברית? אוהל זה כיסוי. כיסוי. השמש מוקפת בכיסוי. אבל לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מארטלו מנרתיקו. יהיה יום בעולם הזה שהבורא עולם אכן יוציא את הגז הזה מתוך הנרתיק. וכו' וכו'. אבל האינפורמציה שמופיעה בחז"ל לא משאירה מקום לשום ספק. את האינפורמציה הזאת אף אדם לא יכול היה לכתוב. כי אנחנו כולנו בני אדם ורואים שבלהתבונן על השמש, לא רואים שהשמש הזאת נמצאת בתוך נרתיק. ואכן המדענים עם כל האמצעים הטכנולוגיים שיש להם היום מוכיחים שיש נרתיק, שסופגת את כל קרינת השמש ומורידה את הטמפרטורה פי כמה עשרות. כדי שלא נשרף כאן בכדור הארץ. דרך אגב, אומרים המדענים שמכל אותם מאות כוכבים שהם הצליחו למדוד בהם את הטמפרטורה בכל מיני אמצעים טכנולוגיים, הכוכב היחיד שיש בו טמפרטורה שמתאימה לחיי אדם, בשר ודם ולחיות, הוא כדור הארץ. אין אף כוכב מכל הכוכבים במילקי ווי, בשביל החלב ובשאר הגלקסיות הקרובות כאן, שמתאימים לחיים של אנושות, של אנשים בשר ודם. יש כוכבים שהטמפרטורה שם היא מאות מעלות, שאיך שתגיע לשם אתה מיד נשרף, יש מינוס מאות מעלות. הכוכב היחיד שנע בין טמפרטורות שאפשר להתקיים בהם, זה המקום הזה. הייתכן שהדבר המקרי קרה במקרה? בוודאי שלא. רואים שזה חלק מהתכנון של אותו בורא נפלא. בואו רגע נראה מה זה שנת אור. מה זה שנת אור? האור יש לו מהירות, הכל יש לו מהירות. האור נע הרבה יותר מהר מהכל. לכן לפעמים שאנחנו שומעים, שאנחנו רואים ברק, כעבור דקה שומעים רעם. ונראה כאילו זה אינו תלוי בזה, אבל באמת זה הבא תליה. הברק והרעם נוצרו מאותו פיצוץ. רק מה שקורה, מהירות האור היא גדולה מאוד, לכן רואים את הברק. ומהירות הכל היא הרבה יותר איטית, אז לוקח דקה או חצי דקה שזה מגיע. לפעמים 10 שניות. כשרואים שהברק והרעם יקרו באותה שנייה, מבינים שזה באזור שלנו. אם אתה שומע ברק ורעם באותה שנייה, תדע שחייך בסכנה, במיוחד אם אתה רטוב והולך ברחוב. אבל זה דבר מאוד מעניין. בואו נראה רגע מה זה מהירות האור. מהירות האור 300,000 קילומטר לשנייה. 300,000 קילומטר לשנייה. אתם יודעים מה מדובר פה? אם אדם קנה מכונית והוא נוסע בערך 20,000 קילומטר בשנה. נהג שעובד עם האוטו הרבה, נוסע מהבוקר עד הערב, כל היום בכבישים. 20,000 קילומטר בשעה, בשנה. כמה זה? אחרי 15 שנה הוא עשה 300,000 קילומטר, אחרי 15 שעה של נסיעות מהבוקר עד הערב, הוא נסע 300,000 קילומטר. כל מה שהוא עשה ב-15 שנה, האור טייל בשנייה. שומעים את מהירות האור? מה זה מהירות האור? זה מתחיל לצאת לכם קצת מושגים מה הולך פה. מה זה שנת אור? אם שנייה זה 300,000 קילומטר, שנת אור זה 9, איך קוראים לזה? טריליון? לא, 9,460,800,000,000 קילומטר. שומעים? 9,460,800,000 ועוד 6 אפסים. זה שנת אור. שנת אור. כמה האור טייל בשנה? קוטר שביל החלב, מה שאנחנו קוראים מילקי ווי, אשר כדור הארץ נמצא במרכזו, הוא 9,460,800,000,000 × 100,000. שומעים? תכפיל את המספר שאמרנו בעוד 100,000. אם תיקח את כל המספרים שקיימים בעולם ותצרף אותם יחד, כל מספרי הרחובות, מספרי טלפון, מספרי נעליים, קילומטרה של המכוניות, של הרכבות, של כל מה שאתה רק רוצה, לא תגיע לאחוז אחד מסכום, מהסכום
של קוטר שביל החלב בלבד, שזו הגלקסיה הקטנה ביותר על פני היקום. וכמה גלקסיות יש? בלי סוף. בלי סוף. תנסה רגע להבין את גודל הבריאה לרגע רק. להבין מה גדלות הבורא. מה באמת הבורא היה צריך כל כך הרבה גלקסיות, כל כך הרבה כוכבים? הרי אם לרגע תסתכל אנימציה של תנועת הכוכבים, הרי אייזיק ניוטון היה מדען גוי, דתי, נוצרי אדוק, מאמין באלוקים. פעם אחת הוא ערך מסיבה בביתו, והראה לנוכחים שהוא, יש לו חדר, ששם תלויים כל הכוכבים. מרחוק נראה שהכוכבים עומדים באוויר. אף על פי שזה היה סתם דמויות, שאל אותו אחד האנשים, מה זה? איך הכדורים עומדים כאן באוויר? איך עשית את זה? אמר לו, הם עומדים באוויר. אומר לו, לא, אבל מה מחזיק אותם? אומר, הם עומדים לבד באוויר. אומר לו, הרי הדבר לא ייתכן, סר אייזיק. לא ייתכן. אומר לו, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. הרי אתה אפיקורס, מכחיש את הימצאות הבורא. אם תשעה גלילי נייר, אתה לא מאמין שעומדים באוויר. איך כל הגלקסיות, כל הכדורים, כולם עומדים בחלל ועוד זזים בתנועה, כל הזמן בתנועה, ואף אחד לא מתנגש עם השני. אם לרגע היית יכול לראות סרטון, איך הכוכבים מסתובבים אחד מסביב השני כל הזמן, כל אחד במסלול שלו, ואף אחד לא פוגע בשני, ועוד כל הזמן יש חתיכות מאותם כוכבים שנשברים, זה נקרא אסטרואידים, אסטרואידס, הם נופלים ונופלים מהצדדים של כדור הארץ כל הזמן, ולא פוגעים בנו שאנחנו בתנועה, כאילו שאדם רץ ברחוב ומכונת יריעה יורדת עליו כל הזמן במשך אלפי שנה ואף כדור לא פוגע. הייתכן להגיד שכל הדבר הזה מקרי? ייתכן כזה דבר? פעם אחת רצה בורא עולם להעיר פה את האנשים ונתן לחתיכה אחת שנפלה מאחד הכוכבים לפגוע במכתש, כמדומני זה היה באריזונה שם, ליד טקסס שם, 17 קילומטר חור יש במדבר מהמכה של אותו, של אותה חתיכה שנפלה ונכנסה לכדור הארץ. כל הזמן יש חתיכות הרבה יותר קטנות שנופלות לתוך כדור הארץ. רק מה קורה? האטמוספירה מסביב לכדור הארץ, אותו בורא בחוכמתו העילאית, דאג שיהיה לנו מין מעטפת שנקרא אטמוספירה. ברגע שאיזה גוש מתחתי או גוש אבני מגיע ונכנס בדרכו לפגוע בכדור הארץ, אותה אטמוספירה, שזה מין שכבה של לחץ, שינוי טמפרטורה אדירים, איך שמגיע אותה חתיכה ענקית, לפעמים זה בגודל של עיר, איך שהיא מגיעה לתוך האטמוספירה, האטמוספירה מפוררת את החתיכה הזו במיליוני חתיכות קטנות, והם נופלים כאבק פה כל הזמן באוויר, ואתה אף פעם לא מבין מה זה האבק הזה, כדי להגן עלינו. אבל פעם אחת החתיכה הייתה כל כך ענקית, שאפילו אחרי שהתפוררה באטמוספירה, עדיין חלק ממנה פגע במדבר. תארו לכם שהחתיכה הזאת הייתה נופלת במנהטן. מה היה קורה? כל מנהטן ברגע הייתה מושמדת. ברגע אחד, 17 קילומטר זה כל האורך של מנהטן, אפילו יותר. הכל היה תובע, הכל היה מתפורר, מיליונים היו מתים. וזה פגע במדבר, ואף אחד לא נפגע, וזה עשה חור ענק במדבר. וזה כדור הארץ שהוא אחד הכוכבים הכי קטנים. שהוא כל הזמן בתנועה. מי שמסתכל במילקי ווי, אם תסתכלו על המסלול שלו בצורה של בננה, והכוכב היחיד שלא עומד במקום שהוא היה אמור להיות שם, זה כדור הארץ. כאילו יד לקחה אותו והסיטה אותו מהמסלול, כי אם הוא היה איפה שהוא היה אמור להיות, כולנו היו מתים ברגע. אי אפשר היה לחיות רגע אחד. זאת אומרת, אותו יד של אותו בורא שלקחה את כדור הארץ והסיטה אותו מהמקום שהוא היה אמור להיות שם, שמה אותו בדיוק במקום היחיד ששם אפשר לחיות. אם הוא היה זז אחוז לכאן או לכאן, אי אפשר לחיות. או שהיינו קופים או שהיינו נשרפים. זה קצת נתונים על מה שקורה ביקום. נשאלת השאלה, מה היה צריך הבורא את כל הכוכבים האלה? פסוק אחד. פסוק אחד בתנ"ך. צרו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. רצה להרשים אותנו. רצה להכניס בנו יראה מגודל המעמד שאנחנו ניצבים בפני אותו בורא. לכן מה הוא אמר? שאו מרום עיניכם, תתבונן בבריאה, תראה מה זה, כל הכוכבים, כל הגלקסיות. ומה?
תחשוב מי ברא את כל אלה. זה שברא את כל אלה, ברא גם אותך. וזה שברא אותך נתן לך ספר תורה מלשון הוראה. ומה שם כתוב? בנים אתם להשם אלוקיכם, אתה בן שלי. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. כך תעשו וכך אל תעשו. למה? להטיבך באחריתך. בסוף אני רוצה להטיב לך אם תעמוד בניסיון. זאת אומרת, אני מישהו חשוב פה. לכאורה אני כלום, אני אחד ממיליארדים. אבל הבורא פנה אליי, בגלל שאתה יהודי, בגלל שאתה צאצא של אברהם, יצחק ויעקב, בחרתי בך מכל העמים. זה שברא את הכל, אכפת לו ממני? אכפת לו ממה אני אעשה? כן, התשובה מופיעה בגוף הספר. כל הכוכבים, פסוק אחד, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. דוגמה נוספת, במסכת ברכות כתוב ככה. הבורא עולם מנהל דו שיח עם עם ישראל. אחרי חורבן בית המקדש, המצב היה חמור מאוד. שאלה כנסת ישראל, ריבונו של עולם, אדם מתחתן פעם שנייה, לא שוכח את אשתו הראשונה. איך אתה שכחת אותנו לעשות לנו כזה חורבן? אומרת הגמרא, מסכת ברכות, עמוד למד ב', שימו לב מה כתוב שם. 12 מזלות בראתי ברקיה, ועל כל מזל בראתי לו 30 חיל, ועל כל חיל בראתי לו 30 לגיון, ועל כל לגיון בראתי לו 30 רעתון, ועל כל רעתון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גסטרה, ועל כל גסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו, מה זה ריבו? רבבה, 10,000, כוכבים. כנגד ימות החמה וכולם לא בראתי אלא בשבילך. מי זה בשבילך? עם ישראל. כל הכוכבים האלה בעולם, כל הטריליונים ומיליארדים, גלקסיות וכוכבים שבראתי, בראתי רק מסיבה אחת, בשביל עם ישראל. מה אנחנו צריכים את כל אלה? זה כלום בשבילי. מה הבעיה לברוא? הייתי בורא, הייתי בורא גם פי מיליונים הייתי רוצה. ופי מיליארד, ופי מיליארד, בלי סוף. אין סוף. רק בשביל מה? כדי שהיהודי לא יהיה לו ספקות מה גדלות הבורא. והנה, גם זה לא עזר. עדיין יש ספקות. קשה להאמין, אבל ככה. והספקות בדרך כלל נובעות מבורות. רוב האנשים לא יודעים את הנתונים האלה. ברגע שאדם מתבונן על גדלות הבריאה ונפלאות הבריאה, כותב הרמב״ם, הוא מתאהב בבורא. לא יכול להיות אחרת. שהוא רואה את גדלות הבורא, הוא מתאהב בו. אומרת התורה, שימו לב, כל וכולן לא בראתי אלא בשבילך. ואת אמרת, עזבתני ושכחתני. יש לכם את החוצפה לבוא ולהגיד ששכחתי אתכם? בואו נעשה חשבון רגע. מה מספר הכוכבים בעולם? 12, הרי אמרנו, י' ב' מזלות בראתי ברקיע. מכאן גם ההורוסקופ. ההורוסקופ, מזל תלה, דגים וכו' וכו'. מאיפה זה בא? הכל מהיהדות. 12 מזלות, אם לוקחים עיגול, זה 360 מעלות. מחלקים את זה ל-12 משולשים, כל משולש זה 30 מעלות. סיבוב כדור הארץ מסביב לשמש, 360 מעלות. כל חודש בערך זה 30 מעלות בסיבוב. כל חודש והמזל שלו. ובכל המשולשים האלה, הוא ברא 12 כפול 30 לגיון, כפול 12 כפול 30 חיל, כפול 30 לגיון, כפול 30 רעתון, כפול 30 קרטון, כפול 30 גסטרה, כפול 365 אלפים, כפול 10,000, זה הריבו, נותן לנו 10 בחזקת 19 כוכבים, 1 ו-18 אפסים, 19 ספרות במספר 1. מה אומרים המדענים בימינו? בואו נראה. בשנת 1990 ערך דוקטור ברוהרסט מקווין מרי קולג' בלונדון, מחקר בעזרת מגה קומפיוטרס, מחשבי ענק, כל מחשב בגודל של בניין. הוא מצא שקיימים כ-10 בחזקת 19 כוכבים ביקום. צריכים פה להבין דבר אחד. הפעם הראשונה שהעולם הבין שיש יותר מ-6,000 כוכבים היה בשנת 1608, לפני 400 שנה בדיוק. מי גילה, מי עזר לעולם לגלות את התגלית היפה הזאת? גלילאו גלילאי. גלילאו גלילאי פיתח טלסקופ ברוחב של 6 פיט, 2 מטר. כולם הבינו שיש יותר מ-6,000 כוכבים. היום, עם כל הלוויינים והצילומים והסופר קומפיוטר וכל מה שיש, מבינים שיש 10 בחזקת 19 כוכבים.
בואו נראה רגע דבר מאוד מעניין, איך המדענים קוראים לכל הגלקסיות האלה. בואו נראה. כמובן שהמדענים האלה ברובם גויים, אין להם שום מושג, קצה של מושג בגמרא, מה שהגמרא דיברה על הכוכבים, כן? אבל תראו איך הדברים מתאימים להפלי, ממש פלא פלאים. למשל, מה שהתורה אומרת, י' ב' מזלות בראתי ברקיע. 12 מזלות בראתי ברקיע, איך קוראים לזה המדענים, לאותם מזלות? תא גלקטי, זה השם שלהם. אחר כך התורה אומרת, בכל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל. איך קוראים המדענים לדבר הזה שנקרא חיל? קבוצת גלקסיות לוקליות. איך קוראים המדענים לאותם 30 ליגיון? גלקסיה. איך הם קוראים למה שהגמרא קרא רעתון? הם קוראים לדברים האלה אזורים גלקטיים. איך קוראים למה שהתורה אומרת קרטון? הם אומרים צבירי גלקסיות. ואיך קוראים לגיסטרה? צבירי כוכבים גלובולריים. ואיך קוראים למה שהתורה קוראת כוכבים? גם הם קוראים לזה כוכבים. יפה מאוד, תראו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 מחלקות אחת בתוך השנייה, וגם המדענים הצליחו להוכיח שככה זה בנוי. אבל מה נעשה שהתורה הקדימה אותם ב-3,300 שנה? ומה נעשה שאם הם היו קצת יודעים תורה, אולי לממשלת ארצות הברית היה היום בערך עוד 100 מיליארד דולר בקופה. 100 מיליארד דולר, המחקרים של נאסא, כדי להוכיח מה שאצלנו מופיע במשפט אחד בגמרא. זה קצת לקחת, קצת להבין גודל של יהדות מהי. בואו נתקדם הלאה. סוד העיבור, עיבור הירח, עיבור השנה, חידוש הירח, יותר נכון לומר. בואו נראה קצת אסטרונומיה. ידוע שפסח נקרא חג האביב. כולם יודעים שביהדות פסח קוראים לו חג המצות, חג האביב. פסח תמיד נופל באביב. אבל יש לנו בעיה, אם נתבונן בבריאה נדע דבר אחד. יש לנו שני סוגי שנה, שנת ירח ושנת שמש. מה ההבדל? שנת ירח זה 354 ימים, שנת שמש 365 ימים לשנת שמש וקצת, בערך 11 יום וקצת הבדל בין שנת שמש לירח. כיוון שיש בערך שליש חודש הבדל ביניהם, כל שלוש שנים יש תזוזה בתאריך של חודש, כל שלוש שנים בערך חודש. עכשיו, צריכים לעשות איזה פעולה בלוח שנה כדי שהחגים לא יזוזו כל הזמן. המוסלמים שמקיימים את השנה שלהם לפי הירח בלבד, יוצא שכיוון שהם מתעלמים מהבעיה, יוצא שהחג, הצום שלהם, של הרמדאן, פעם יוצא בקיץ, פעם יוצא בחורף, במשך השנים זה כל הזמן זז. אין לו משמעות זמנית. יכול להיות בדצמבר, יכול להיות באפריל, יכול להיות ביוני, כל הזמן זה זז עם השנים. הנוצרים, שהשנה שלהם היא ארוכה, כביכול 365 וקצת, גם כן היו צריכים לעשות תיקון לצד השני. כל ארבע שנים יש פברואר 29. פברואר זה החודש הכי קצר בשנה, 28 יום. אבל פעם בארבע שנים מופיע עוד יום נוסף בלוח כדי לאזן את ההבדלים, שנקרא פברואר 29. מי שנולד בפברואר 29, מסכן, בגיל 60, היו לו רק 15 ימי הולדת. הפסיד 45 ימים של מתנות. אבל זה הלוח הנוצרי. והיהדות שהולכת לפי השמש והירח, מה עושה היהדות עם הבעיה הזאת? אז כמובן אצלנו, כל מה שאנחנו עושים מבוסס על מה שהבורא לימד אותנו. כיוון שהבורא עמד על הבעיה הזאת, הוא בא ונתן את האינפורמציה הזאת למשה רבנו בהר סיני. ככה דברים מובאים בתורה, שימו לב. ויאמר השם אל משה ואל אהרון, החודש הזה, נדבר על ניסן, חודש הזה לכם ראש חודשים. תחילת השנה, מניסן לניסן. מתבוננים בתורה שבעל פה, הרי אמרתי, אי אפשר להבין כלום בתורה שבכתב בלי להתבונן היטב בתורה שבעל פה. באותה שעה, מסר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו חוקות חשבון הירח ומסורות דקדוקי משפטיו, והודיעו איך יהיה מעבר שנים וקובע חודשים, לפי שנאמר שמור את חודש האביב ועשית פסח וכו' וכו'. עכשיו תראו, כל 19 שנה
התאריך הלועזי והתאריך העברי נפגשים באותו יום. המחזור הזה של 19 שנה, היהודים מוסיפים כל 19 שנה 7 חודשים ללוח. כל שנתיים או שלוש, בהתאם לצורך, נוסף לנו חודש בשנה שנקרא אדר ב', אדר א', אדר ב'. מה הסיבה שמוסיפים מדי פעם אדר ב'? כיוון שכל פעם נוצר פער. פסח חייב להיות באביב. כיוון שבתורה קוראים לפסח חג האביב, אי אפשר שיהיה שקר בתורה. זו תורה אלוקית. אומר לך הבורא, תשמע, יש בעיה בהבדלים של המסלולים של הירח והשמש. כדי שהכל יתאים לפי החוקים של הבריאה, חייבים כל 19 שנה לדחוף ללוח עוד 7 חודשים. איזה חודשים? אדר ב', שזה החודש הכי שמח בשנה, תכניס בונוס. אבל זה עובד יפה. בכל פעם שעומד לצאת פסח קצת קרוב לחורף, דוחפים עוד חודש, דוחים אותו בחודש, ואז מחכים שנה, שנתיים, עוד פעם מתחילה לסוג, עוד פעם דוחפים חודש, וככה מזיזים את פסח ברדיו של חודש קדימה ואחורה, ותמיד הוא נופל באביב, תמיד. וזה חשבון שאף אדם לא יכול היה לדעת אותו למעלה הבורא בא ונתן אותו, שיסביר לך איך זה עובד. אבל תראו, זה דבר מאוד מעניין. אנחנו מתבוננים בגמרא ויש לנו משפט מדהים, ממש מדהים, שימו לב. מדובר שבאותו זמן באו עדים, אז לא היה עדיין לוח. הלוח שיש לנו היום ניתן על ידי הלל השני. הנכד של הלל הזקן, ראש הסנהדרין, הוא נתן לנו את הלוח שעד היום אנחנו משתמשים בו. אבל דבר אחד מאוד מעניין. לפני שהיה לוח שנה, היו רוצים לדעת מתי ראש חודש בתאריך העברי. אז מה היו עושים? שני עדים שרואים את חידוש הירח, היו רצים לבית דין, ומעידים שראו את הירח מתחדש, מתחיל חודש. מכריזים ראש חודש, מתחילים לספור 10 ימים, הנה לך יום כיפור, ב-10 בתשרי, וי"ד בניסן, וכו' וכו'. ככה זה היה עובד. באותו יום, היה יום קצת מעונן, באו 200 עדים לבית הדין כדי להעיד שהירח התחדש. 200 עדים. ישב שם נשיא ישראל, רבן גמליאל, בתורנות. באו אליו ואמרו לו, רבנו, עכשיו ראש חודש, ראינו הכל מתחדש, 200 עדים. אמר להם, לא יכול להיות. זה נגד החשבון שקיבלנו מדור לדור עד משה רבנו בהר סיני. כל פעם שכתוב, כך מקובלני מבית אבי אבא, פירוש, זה אינפורמציה שעברה מאב לבן, מאב לבן עד היום. אין חידושה של לבנה, מה זה לבנה ירח? שימו לב מה כתוב כאן. אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי שעה ו-73 חלקים. זה מופיע במסכת ראש השנה, דף חפי, עמוד א'. חשבון פשוט, 29 יום, כולם יודעים מה זה. ומחצה, מה זה חצי יום? 12 שעות. ושני שלישי שעה, 40 דקות. שעה 60 דקות, שני שלי זה 40 דקות. זה גם יודעים. ו-73 חלקים, מחלקים את הדקה לחשבון מסוים לפי 73 חלקים, חשבון עשרוני, זה נותן לנו 29.53059000 עד הסוף. זה החשבון שהגמרא נתנה לפני קרוב ל-2000 שנה, בזמן שלא היה אפילו שעון יד. לא היו מחשבי כיס, ודאי לא היו סופר מחשבים, לא היו לוויינים, לא היה דרך למדוד ולחשב את הירח והמסלול שלו לאורך כל השנים, ולמדוד על מיליונית השנייה מה החידוש של הירח, בוודאי שלא היה את האמצעים האלה. בואו נראה אם התורה ידעה מה שהיא מדברת או לא. בואו נראה. סוכנות החלל האמריקנית נאסא, כולם שמעו על נאסא. הנה לכם צילום מקורי מנאסא, וכאן כתוב Earth Moon System. מערכת כדור הארץ והירח. חשבון מופיע בצורה כמו שהוא מופיע בנאסא עצמו. החשבון של נאסא, שזה סוכנות החלל האמריקנית, 29.53588. 2 חלקי 100,000 של השנייה, הבדל בין נאסא לבין התורה. אי אפשר כמעט לספור את הזמן הזה, ודאי, זה פרק זמן נפסי. אבל החשבון הוא כמעט מדויק. בואו נראה מי צדק, מי טעה. מחקר גרמני יותר מתקדם,
בשנת 1965, לפני 42 שנה בברלין, הנה צילום מקורי מסוכנות החלל הגרמנית. שם מופיע 29 ימים נקודה 530,589, 1 חלקי 100,000 של השנייה. כבר התקרבו מאוד. ואמר לי לא מזמן איזה אחד יודע דבר שהם התקנו את זה בדיוק למספר של הגמרא, אני עוד מחפש למצוא איפה זה. אבל דבר אחד אני רוצה לשאול, לאלה שמטילים ספק ומצטפקים עם התורה היא כתב ידו של בורא עולם או שאנשים כתבו? איך הרי ייתכן שיש ספק? אתה מכיר מישהו, אם תיתן לו את כל האמצעים לפני 2000 שנה שהיו אז, שיכול היה לדייק עד כדי 10,000 או 100,000 חלקים של שנייה, כדי להגיד לך שלעולם הירח לא יעבור מסלול קצר יותר עד אלפית או מיליונית השנייה? אתה מכיר מישהו כזה? אתה בכלל מכיר מישהו שעד לפני 100 שנה יכול היה לחלק שנייה בכלל? מי ידע לפני 100 שנה לחלק שנייה לחלקים על אלפית או 10,000 של שנייה? איזה שעון היה למדוד את זה? איך הגמרא יכלה לתת לנו כזה מספר עד 6 מקומות אחרי הנקודה על דיוק כזה מדהים של גוף כזה ענק כמו הירח והמסלול שלו והחידוש שלו, ולהגיד לך תדע, לעולם זה לא ירד מהמספר הזה? ורבן גמליאל אומר ל-200 עדים, טעיתם במבט, היום הוא לא כל כך ברור. לפי מה שאתם אומרים, עוד לא הגענו לחשבון המינימלי. חייבים לחכות עוד כמה דקות, עוד כמה שעות, לא יודע בדיוק באיזה שעה ביום הם באו. אבל מה שאתם אומרים לא מסתדר עם האינפורמציה שקיבלנו מהבורא בהר סיני. יש לכם עוד דת כזאת בעולם שנתנה כזו אינפורמציה? תמצאו בבקשה. נתון אדיר. אי אפשר להתווכח עם נתונים כאלו. בואו נראה דוגמה נוספת. מסכת מגילה דף וו. כאן קצת אינפורמציה על השואה הארורה בגרמניה. כידוע, בתורה מסופר מעשה של יעקב ועשיו, שני אחים תאומים שנולדו מאותה אמא רבקה. אחד התפתח לעם ישראל, יעקב שמו בתורה נקרא ישראל, ועשיו התפתח לעמלק, הצאצאים האלה של גרמניה, תכף נראה איך אנחנו יודעים את זה גם, אבל הנאצים והיהודים בעצם התחילו מאותה בטן. מדהים. אבל בואו נראה איפה זה מופיע. אומרת הגמרא במסכת מגילה דף ו, אמר רבי יצחק, מה היא נכתיב? מה זה שכתוב פסוק? אל תיתן השם מהוויה רשע, זממו אל תפק. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע, מי זה עשיו? אחיו, תאוות ליבו. זממו אל תפק, אל תיתן למזימה שלו להצליח. זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים, מחריבים כל העולם כולו. ואמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה קטירא תגא איכא בגרמניה של אדום. 300 נושאות כתר נמצאים בעם הזה שנקרא גרמניה. בואו רגע נראה קצת אינפורמציה על גרמניה מהאנציקלופדיה. היה אדם בשם ביסמרק, לפני בערך 250 שנה, שהחליט לאחד את השבטים הברברים שהיו באותו אזור ולקרוא להם הרפובליקה הגרמנית. ככה זה ההיסטוריה, אולי טעיתי בתאריך, מתי הוא... 1872, תודה. בשנת 1872 היה ביסמרק, והביסמרק הזה איחד את כל השבטים הברברים למדינה שקראו לה, לא גרמניה בהתחלה, הרפובליקה הגרמנית. אחר כך החליפו את השם לגרמניה, ושאנחנו מתבוננים באנציקלופדיה, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. מה אנחנו מוצאים באנציקלופדיה? את מספר השבטים שאיחדו את העם הזה שנקרא גרמניה. אומרת לנו האנציקלופדיה ככה, בקטע מתוך האנציקלופדיה העברית, להתפוררות הפוליטית של גרמניה היו תוצאות כלכליות מרחיקות לכת. 300 הנסיכויות והערים החופשיות שמרו בקנאות על עצמאותם הכלכלית וכו' וכו'. האנציקלופדיה היא נכתבה לפני 20-30 שנה, בקירוב. קטע באנציקלופדיה העברית במילה גרמניה, עמוד 432, זה המקור. הם כותבים שגרמניה הורכבה מ-300 שבטים. הגמרא נכתבה קרוב ל-2000 שנה, לא היה בכלל בעולם כזה עם שנקרא גרמניה. אפילו לא בתכנון.
אומרת לך הגמרא, תשמע, מהעשיו הזה שחי בערך לפני 3,400, 3,500 שנה בערך, שומעים? יצא עם שנקרא גרמניה, שיהיה מורכב מ-300 נסיכויות, שהמזימה שלהם לצאת ולהחריב את כל העולם כולו. איך יכלה התורה שבעל פה לתת לנו כזו אינפורמציה, שאפילו לא הייתה עוד בתכנון אז? מניין הייתה לתורה לתת כזו אינפורמציה שזה עשיו, יצא ממנו כזה העם שנקרא הנאצים וכל התוכנית הזאת שלהם והשתלטות שלהם על העולם וכו' וכו'. האם ייתכן שאדם בשר ואדם יכול היה לכתוב כזה דבר? מאיזה כוח יכול היה אותו אדם לכתוב את זה? בואו נראה קטע מדהים, גם כן מהאנציקלופדיה העברית בערך אנטישמיות, שיחות עם היטלר, אדולף היטלר, שימו לב מה כתוב פה. אמנם כן, ברברים אנו, שבטים הברברים, וסטפליה, שלזיה, בווריה, כל הדברים האלה שיש בגרמניה, כל אחד ואחד מהם היה שבט, והתאחדו לעם אחד. שימו לב מה הוא כותב, ותראו, במה שהוא כותב, אולי מבלי לדעת אפילו מה שהוא כותב, הוא כיוון בדיוק למה שהתורה אמרה לנו על ההבדל בין יעקב לאסף. שימו לב, אמנם כן ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו, אני מתגאה בזה שאנחנו ברברים, אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנהלכים והמשפילים של חיזיון שב, שנקרא מצפון ומוסר, כי שני מומים הטילה היהדות בבני האדם, בגוף על ידי המילה, ברית מילה, כן? ובנפש על ידי המצפון, מה שאנחנו לומדים, מוסר, כל מה שכתוב בתורה, שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על השלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים, וכל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. איפה כתוב מה שהוא אמר בתורה? יעקב ועשיו רבים, יצא ראשון, למכור לי את הבכורה, גנוב לי את הברכה, מלחמה, בא אליו עם 400 איש, רוצה להרוג אותו, בא, נכנע, וכל הסיפור שמופיע בתורה, ועמוד אחד הוא כתב בשיחות איתו, עם אחד העיתונאים שריין אותו. הוא המלאק, הוא עשיו, הוא השואה, ואנחנו ישראל. וזה כבר מופיע בתחזית מדהימה בגמרא. בואו נראה הוכחה נוספת לעניין ברית מילה. ידוע שאחד המצוות, כמו שאמרתי בראשית דבריי, שבעצם נגד כל השכל, זה לקחת ילד שנולד ביום השמיני, שהוא חסר אונים, שוכב בארסל, ולחתוך לו איבר מן הגוף. האם המצווה הזאת היא הגיונית בשכל אנושי, או שלא רק שהיא לא הגיונית, היא נגד כל ההיגיון ונגד כל שכל אנושי? האם יכול לבוא מישהו ולטעון, אם לא היינו מקבלים תורה מבורא עולם, אני הייתי ממציא כזו מצווה לחתוך לתינוק חתיכה מהגוף? מה היו עושים לאותו אחד? מאשפזים אותו בבית משוגעים. הסיבה שכולם מקיימים בקנאות את המצווה הזאת בכל העולם, אפילו שהייתה סכנת חיים ברוב הדורות על המצווה הזאת, זה רק סיבה אחת, כי שמעו את קולו של בורא עולם מצווה על הברית הזאת, ולכן לא רצו להתעסק בדברים שלא לנו, כיוון שהדברים ירדו מהר סיני, ירדו מהשמיים. ועל דברים שירדו מהשמיים, אתה לא תמיד חייב להבין את ההיגיון שלהם. אתה לא חייב להבין את הסודות שבהם. עצם זה שאתה יודע שזה הדבר הטוב בעיני בורא עולם, אז ממילא כדאי לך לקיים, כי הוא יודע יותר טוב ממך מה טוב לך. מה הזכות על קיום מצוות ברית מילה? אומרת התורה, זכות לשבת בארץ הקודש, בארץ המבורכת שבתורה, שם כתוב שמי שיקיים מצוות ברית מילה, יש לו זכות לנחלה בארץ הקודש. זה מעניין, כי אותם אלה שבאו לארץ הקודש בשנת 1880, לא היו ידועים בתור שומרי מצוות בכלל. אף מצווה כמעט הם לא קיימו. הם היו אפיקורסים, הם היו קומוניסטים, הם היו אנטי דת, אבל מצווה אחת הם כן קיימו, ברית מילה. מצווה הראשונה שהיו החילונים צריכים לוותר עליה זה ברית מילה. ובעצם המצווה שהם הכי הרבה שומרים עליה, יותר כמעט מכל מצווה אחרת, זה ברית מילה. אף על פי שזה כואב, זה נגד ההיגיון, האימהות בוכות, היו צריכים להילחם נגד המצווה הזאת בראש ובראשונה, אבל דווקא המצווה הזאת נשמרה. אבל זה מעניין.
כי יש כאלה שבאים וטוענים שהתורה היא לא אמת וצועקים בכנסת ומלחמים נגד התורה יום ולילה. ואותם אלה בעצם מלים את בניהם, עושים ברית מילה לבניהם. אם ככה, איפה האמת של העולם הזה? הרי לא יעלה על הדעת שאדם שבא וצועק שהספר הזה זה שטויות, זה סתם, זה אנשים, זה היסטוריה. איך ייתכן שהוא בא ועושה ברית מילה לבנו? הרי אדם כזה היו צריכים לאסור אותו ל-20 שנה מאסר בבית הכלא. למה? אם אתה בא וטוען שהספר הזה שקר ולא ניתן על ידי בורא עולם, בעצם זה שבאת והתקפת את הילד שלך בשמונה ימים וחתכת לו איבר מהגוף, חייבים לדון אותך או למוות או למאסר עולם, או לכל הפחות כמה שנים בבית האסורים. לא ייתכן שיתנו לך ללכת חופשי ברחוב. הרי אתה מצעיר שהספר שקר. אם ככה, מאיזה כוח באת וחתכת לילד חתיכה? היית צריך להאסר על זה. מה אתה רואה? שכל מה שאתה אומר זה שקר אחד גדול. כי אם לא היית מאמין אפילו בקצת בספר הזה, ודאי שלא היית עושה את זה. אנחנו רואים, הדברים האלה הם נגד ההיגיון, ואנשים שמרו על המצווה הזאת בקנאות. אבל בואו נראה מה התורה מלמדת אותנו על ברית מילה. ככה כתוב, ויאמר אלוקים אל אברהם, זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך, אמור לכם כל זכר, ונמלתם את בשר עורלתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם ובין שמונת ימים, אמור לכם כל זכר לדורותיכם, כל הדורות שעתידים לבוא, כן? יותר מ-3,000 שנה אנחנו שומרים על המצווה הזאת בקנאות, ושימו לב מה אומרים המדענים. באופן פיזיולוגי, עד גיל 8 ימים הכבד מתחיל להתאושש, מהרגע שהתינוק נולד. הוא הולך ומתבגר ותפקודיו משתפרים. בגיל 8 ימים קיימת כבר רמה מספקת של גורמי קרישה או מניעת הדימום, כך שהתינוק יכול לעמוד בהצלחה בביצוע הברית. ובכן, מה אנחנו למדים מכאן? שוויטמין K, הוויטמין הזה שאחראי על קרישת הדם בגוף, הוא מתפתח בגוף התינוק ומשתפר מיום ליום עד שהוא מגיע ליום השמיני ומגיע לרמה המינימלית שצריך כדי שאפשר יהיה לעשות איזה ניתוח בגוף האדם. אבל תראו דבר מאוד מעניין, יש יום אחד בחיי האדם שהוא יוצא דופן מכל הימים. פירוש, מגיל 0 עד גיל 8 ימים כל יום יש לך קצת יותר ויטמין K בגוף, קצת יותר, כי אתה הולך ומתבגר והכבד מסתגל יותר לעולם ומתפתח ומתבשל יותר ויותר. כשמגיעים ליום השמיני, מהיום השמיני עד סוף חייך, כל בדיקת דם שתעשה, אם אתה אדם נורמלי, נורמה, כל בדיקת דם שתעשה תצביע שיש לך בגוף 100% ויטמין K. כל יום בחייך, גיל 20, גיל 40, גיל 60, יש לך 100% ויטמין. יש יום אחד בחיים שיש לך קצת יותר ויטמין K, 110% ויטמין K, רק ביום אחד בחיי האדם. איזה יום? היום השמיני לחייו. אין אף מדענים, לא דתיים, לא יהודים, באים ומוכיחים לך. יש יום אחד בחייך שיש לך תוספת של 10% חומרי קרישה בדם. למה? כי ביום הזה הבורא ציווה שיש ברית מילה, ורק הוא בעולם יכול היה לדעת שיש משהו מיוחד ביום הזה כדי להגן על אותו תינוק. בואו נראה מה הם כותבים. מנגנוני הקרישה תלוי בקבוצת חלבונים הנוצרים בכבד, אשר נקראים גורמי קרישה או פקטורי קרישה, וכו' וכו'. ואז הקריש היציב נקרא פיברין. בימים הראשונים עדיין זה לא מוכן, אבל אחר כך, בגיל 8 ימים, קיימת כבר רמה מספקת של גורמי קרישה ומניעת דימום. מחקר בניו יורק ב-1953, לפני 54 שנים, מצא שלפני היום השמיני קיים חוסר משמעותי בחומרי הקרישה, ואילו לאחר היום השמיני עומדים על רמה מספקת של 100% שנשארת לכל אורך חיי האדם. הרי שלקראת היום השמיני מתרבים חומרי הקרישה בקצב מהיר, והם עומדים על רמה של 110%. רק ביום השמיני מגיעה כמות קרישת החומרי קרישת הדם בגוף לרמה מקסימלית של 110%. מקרה
הייתכן? אדם חי 70-80 שנה, תכפילו ב-365 ימים, תראו איזה מספר הוא מקבל. יש רק יום אחד, אחוז של אחוז של אחוז של חיי האדם. דווקא ביום הזה, התורה אמרה לעשות ברית מילה, הייתכן שזה מקרי? זה מצווה אנושית? ודאי שלא. איזה אדם יכול לדעת כזה דבר לפני 3,300 שנה? מי בכלל ידע מה זה ויטמין K לפני 100 שנה? מי בכלל ידע מה זה חומרי קרישה? הרי דבר אחד מדהים, אם תיקח עכשיו בלון ותמלא אותו ב-5 ליטר דם, כמו שיש לנו בגוף האדם כמה ליטרים דם, תכניס אותו בבלון ותיקח מחט קטנה מאוד, תחורר חור קטן בבלון. מה יקרה לבלון אחרי שעה, שעתיים? לא יישאר דם בפנים, הכל יישפך על הרצפה. למה החור שעשית בבלון, למה הדם הזה לא קרש את החור כמו שהוא מתנהג על אדם שנחתך? למשל, אם תיקח אדם, תיקח מחד, תעשה לו חור ביד. כמה דקות אדם יזל, ואחר כך פתאום אדם מתייבש כזה וסוגר את החור ואין נזילה יותר. מי גילה לאדם שבזמן שהוא נשלף החוצה מגוף האדם הוא מיד חייב להיקרש ולסגור את החור, אבל בזמן שהוא בתוך הבלון המלאכותי הזה, הוא ייזל עד מחר ולא ייקרש? מה? מה לעשות פה? הייתכן שזה מקרה או שיהיה ידיעת מכוונת כאן? דוגמה נוספת. כמות החמצן באוויר שאנו נושמים הוא 20%. כל האוויר שנושמים, 20% מהאוויר זה חמצן. שער הגזים זה חנקן, 78%, תראו מה זה, 78% חנקן. אורגון, 1%. דו תחמוצת הפחמן, 0.033%. ושאר הגזים כולם ביחד, 0.066%, שגם הם בעלי חשיבות רבה לחיינו. כמעט כלום, אבל זה עדיין חשוב מאוד שיהיה את זה באוויר. אבל שימו לב דבר מאוד מעניין. אם כמות החמצן הייתה פחותה מ-20%, היו כל תושבי הארץ בעולם סובלים מאסמה, מבעיות נשימה קשות, וספק אם הם היו יכולים לשרוד. ואם כמות החמצן הייתה גדולה יותר, למשל 50% במקום 20%, האדם הראשון שהיה מדליק סיגריה היה שורף חצי עולם אם לא את כולו. כי חמצן הוא מוליך בעירה, אתם יודעים. כמה שיש יותר חמצן, שיש בלוני חמצן, יש הרבה שלטים, זהירות, זהירות מאש, אסור להגיע לשם עם סיגריה, כן? אם היית מגביר את החמצן באוויר, כל גפרור שהיית מדליק היה שורף את העולם כולו. שנייה. הכל היה הולך, מתפזר בכל החלל של האוויר, כולם נשרפים. בדיוק התרכובת היחידה שמתאימה פה לנשימה, לחיים תקינים, זה האינגרידיאנס הזה שיראינו עכשיו. בדיוק. תשנה את זה בקצת, אין לך חיים פה. מקרה? ייתכן שזה נוצר לבד? הרי ודאי שלא. לא ייתכן, לא יעלה על הדעת. מי שאומר כזה דבר, צריכים להשפז אותו בבית חולים עם סורג ובריח, או מסוכן לציבור, לחברה, מי שיטען כזה דבר שהדברים האלה נוצרו לבד. אף על פי כן, החברה והסביבה סובלת הרבה טיפוסים כאלה, שעומדים כבל עם ועדה באוניברסיטאות ומדברים שטויות בלי סוף, ואנחנו סובלים באינטליגנציה שלנו את כל השטויות של אותם טיפשים שאומרים את הדברים האלה. איך יעלה על הדעת שאנחנו סובלים? הרי דברים כאלה, אוזן של אדם נורמלי לא יכולה הייתה לסבול. הרי אם יבוא אדם וינפנף בשעון ויגיד השעון הזה נברא מזה אורי כאן שהיה כאן, עפו כל מיני ברגים וזכוכיות והכל נדבק באוויר ונפל לי על היד. מה היינו אומרים? פסיכופת. אבל שראש האוניברסיטה בהרוורד מדבר ככה, מסירים בפניו את הכובע. מה השתבש אצלנו בחברה? זה צריכים ברור. דוגמה נוספת, המים. כל החומרים בעולם, מבלי יוצא מן הכלל, מתפשטים בחום ומתכווצים בקור. מלבד חומר אחד. יש חומר אחד בעולם שמשתנה, מזייף, עובד נגד חוקי הטבע. מהו? מים. אי אפשר לחיות רגע בלי מים בעולם הזה. המים דרכם גם כן להתפשט בחום ולהתכווץ בקור. אבל רק עד 4 מעלות צלזיוס. ברגע שהטמפרטורה יורדת פחות מ-4 מעלות צלזיוס ומתקרבת לכיוון הקיפאון,
ככל שנוסיף לקררם, מתחילים המים להתפשט, פתאום הפוך, התחלף. במקום להמשיך ולהתכווץ, מתחלף, המשוואה מתחלפת ומתחילים להתפשט. כתוצאה מתכונה יוצאת דופן זו, הקרח תמיד צף על פני המים, כיוון שהמשקל הסגולי של הקרח נמוך משל המים. תופעה זו גורמת שים הקרח הצפוני אינו קופה מידי החורף, מידי חורף. אם המים היו מתנהגים כדרך הטבע והיו מתכווצים בהתקררם, כל הים הקרח הצפוני היה קופה, והשכבות החיצוניות היו קופאות ומתחילות לשקוע, ואחר כך השכבה החדשה הייתה שוקעת, וזו שאחריה, עד שכל האוקיינוסים והקרחונים היו הופכים לגוש קרח אחד גדול, כל הדגים היו מתים, כל האנושות היה נכחדת, לא היה מים לשתות וכו' וכו' וכו'. לכן, אותו בורא בחוכמתו העילאית הבין שבדבר הזה לכל כלל הרי שיוצא מן הכלל, ובדבר הזה לא הייתה ברירה שהמים חייבים לזייף, כי אם הם התנהגו על פי חוקי הטבע, אי אפשר שיהיה פה חיים. הרי מה התכלית כל בריאת העולם? שיהיה פה חיים. בשביל מה צריכים כאן חיים? שיהיה ניסיון. כי מנסה השם אתכם, כך כתוב, הכל זה ניסיון. בשביל מה צריכים ניסיון? כדי שתרוויח את שכרך ביושר, בעמל, אדם לעמל יולד. בשביל מה צריכים את כל זה? כדי להטיבך באחריתך. כתוב, להטיב לך בסוף. איפה זה הסוף הנפלא הזה? הרי מעשים יום יום, שאנחנו בודקים את כל אלה שמוגדרים כצדיקים על פי הספר הזה. מה אנחנו רואים? מעולם לא יכולנו להצביע ולהגיד שזו משוואה נכונה לטעון שכל מי שצדיק על פי חוקי הספר היה לו סוף טוב. אם כבר הפוך, רוב הצדיקים בסוף ימיהם חולים, סובלים, בתי חולים, בעיות, הפסדי ממון, כל מיני דברים. וגם אם לא, נראה כלפי וחוץ שהעולם הזה כביכול, כל אדם מגיע לסופו בין בצדיק בין ברשע ונראה לכאורה כאילו אין צדק. אבל הדברים ברורים ופשוטים. אם אדם מפעיל את הבינה שלו, לא יעלה על הדעת שאדם ששבעים, שמונים שנה עמל וטרח והלך לפי כל חוקי הספר של הבורא, ואדם שעשה הכל הפוך, יהיה להם את אותו סוף. והתורה כבר מבטיחה להטיבך באחריתך. ומה שם כתוב? כתוב מפורש, משלם לרשע אל פניו להבידו, נותן לו את מה שמגיע לו על הקצת טוב שהוא עשה בעולם כדי להביד אותו מחיי הנצח, כדי שלא ייכנס במחיצתי בעולם הזה שנקרא עולם הבא, עולם הרוחני. ולעומת זאת, מה כתוב על הצדיקים? אני אל נאמן לשלם שכר לאוהביי ולשומרי מצוותיי לאלף דור, אלפים של דורות. הרי אדם חי בקושי דור אחד, גם זה בקושי. איך התורה מבטיחה שתקבל שכר לאלפים של דורות? מה זה על העטיבך באחריתך? איפה זה הסוף הזה? רואים בצורה ברורה שהסוף הזה זה אחרי החיים כאן. ואכן המדענים היום מוכיחים בלי צל של ספק שיש הישארות הנפש. הנשמה נשלפת מהגוף והולכת לעולם אחר. ושם מתחיל כל מה שכתוב בתורה ובקבלה. אבל זה כבר הרצאה בפני עצמה. בואו נתקדם עוד קצת. הרבה אנשים חושבים שלהיות מדען פרישו להיות אחד שסותר את התורה. אבל האמת זה בדיוק הפוך. אם נתבונן קצת על גדולי המדענים בעולם, נראה שרובם במחקרים שלהם כתבו דברים שמעידים שהם האמינו בצורה מלאה אבסולוטית שיש בורא לעולם. אחד המפורסמים מכולם זה אלברט איינשטיין. שימו לב, אין לי זמן לדבר על כל הרשימה שלי פה, יש לי רשימה ארוכה, אבל ככה הוא אומר, לדעת כי מה שאיננו ניתן להשגה על ידינו באמת קיים. הוא מגלה עצמו בחוכמה העילאית, והיופי הקורן ביותר אשר אמצענו הדלים מסוגלים לקלוט, רק בצורות הפרימיטיביות ביותר. ידיעה זו, הרגשה זו, היא במרכז הדתיות האמיתית. פירוש, מה זה דת, הוא אומר, איינשטיין, מה זה דת? כל העולם בסכנה בגללו היום, פיתח את האטום וכו'. שימו לב מה הוא אומר. כמה שאני מגלה וחוקר ויותר, מה אני מבין? שיש הרבה שלא ניתן להשגה על ידינו. אין לנו את היכולת להשיג. לגלות את החוכמה העילאית.
אשר אמצעינו הדלים רק בצורה קצת פרימיטיבית מסוגלת להבין את הגדלות של הבורא. ככל שחקרתי יותר ויותר, במילים אחרות, התפעלתי מגדלות הבורא. וכן הרבה הרבה אנשים והרבה מדענים מפורסמים וכו' וכו'. אני רוצה לקראת סיום לסכם בעניין אחר, שזה השלב השלישי. אני חושב שכמובן שאפשר לתת עוד המון המון דוגמאות בלי סוף, יש לי המון חומר, אבל אין לנו עכשיו זמן להראות כל כך הרבה נתונים. אז אני רוצה לסכם בשליש השלישי של ההרצאה. אמרנו, הוכחה, שלב א' היה יש בורא או אין בורא, כיסינו את זה די יפה. שלב ב' היה הוכחות שהספר הם באמת ניתנו על ידי הבורא, והספר הזה הוא על אנושי אלוקי. והשלב השלישי בעצם, אז מה הבורא רוצה מאיתנו? מה בדיוק הוא רוצה מאיתנו? אני רוצה לקרוא כמה פסוקים לסיום, כדי שנוכל קצת לקבל מושג מה באמת התכלית של החיים כאן, של מה נברנו, מה תכליתנו. התורה אומרת, אתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו. אתה רוצה להיקרא חי, גם כלב חי. זה שהוא זז ומזיז את הזנב ואוכל ושוטה ומקיים יחסים עם הנקבה שלו, זה לא אומר שזה נקרא חיים. אם הייתי רוצה שזה יהיה תכלית החיים, לאכול ולשתות ולישון ולהתענג על כל מיני דברים בעולם החומרי הזה, הייתי בורא אותך שימפנזה. מה אני צריך אותך בן אדם עם אינטליגנציה? שמה נתתי לך יכולות שאין אותם לבעלי החיים? האם זה מקרי שקיבלנו כמה דברים שאין אותם לבעלי החיים? הייתכן שזה מקרי או שיש לדבר תכלית? אני תמיד אומר, מי שיש לו קצת שכל בקודקודו יכול היה להבין שיש בורא לעולם ויש תכלית לעולם גם בלי התורה. גם בלי התורה. איך? על ידי שהיה מנתח את ההבדל בינינו לכל הנבראים בעולם. אם היינו לוקחים את עצמנו ומשווים אותנו לכל בעל חיים בטבע ולכל מה שיש פה בעולם, היינו חייבים בסוף להגיע להכרה, ודרך אגב יש כמה גויים שעשו את זה, גויים שהגיעו להכרה שיש בורא לעולם ויש תכלית בכוח השכל, בלי שתהיה להם תורה, בכוח השכל, על ידי שניתחו את כל הנתונים. רק מה, אנחנו, יש לנו את חז"ל, יש לנו את התורה, ומה אומרים חז"ל? מותר האדם מן הבהמה עין. מה זה מותר? מלשון יתרון. אין לאדם שום יתרון על בעלי החיים. עין, מלבד רק דבר אחד. רק דבר אחד. מלבד הנשמה הטהורה, שהיא, מה הייתה? עתידה ליתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. שההבדל בין האדם לבעלי החיים נמדד בדבר אחד. כולם חיים על פי אינסטינקטים ללא בחירה. כל מה שקורה אצלהם זה על פי התכנות שהבורא טבע בהם. טבע מלשון מטבע, שטבע בו את הדברים האלה. לכן שכלב רואה שהוא בורח כי הוא מבין שהוא יישרף, ושהוא רואה מים הוא נהנה לקפוץ, ושהוא רואה אוכל הוא מסתער, ושנמר רואה זברה אי אפשר לדבר איתו, סליחה אדוני הנמר, אולי תועיל בטובך להמתין שעה לפני שתטרוף את הזברה. אין עם מי לדבר, כיוון שהוא חי לפי אינסטינקטים ולא שייך פה צדיק או רשע, רע וטוב. לכן כל הטבע מתנהל לפי אינסטינקטים, לפי תכנות מוקדם מראש. ויש רק יצור אחד בעולם, וזה גם אפשר להבין בלי תורה. זה גם האנושות החילונית הבינה, שהאדם נבדל מבעלי החיים בבחירה החופשית. מה הראיה שהחילונים מודים שיש בחירה חופשית, למרות שלפעמים הם טוענים שלא? בתי הסוהר. אם אתה טוען שאין בחירה לאדם, שהאדם נברא רובוט וכל מעשיו נכתבו מראש ומישהו תכנת אותו לפי איזה סרטוט סכמטי בעולם המחשבים, מה אתה מכניס אותו לבית האסורים, מסכן? זה שהוא ירה בקורבן נגזר עוד לפני שבא לעולם, זה מוכנס לו כבר באיזשהו צ'יפ במחשב, שהמחשב יזוז ימין או שמאל, באיזשהו נקודה בסרט הבמאי תכנת שהוא ירים את היד ויהרוג איזה מישהו. מה אתה רוצה? לא, במקום לבוא לנחם אותו, להגיד לו אנחנו מצטערים בשבילך שכך תכנת אותך הבורא, אתה עוד מכניס אותו לבית האסורים? למה אנשים יושבים בבית הסוהר? למה גנבים נאנשים? מה אתה רוצה מהם? הם תוכנתו. אלא ודאי
כל האדם בעולם, מהאדם הטיפש ביותר עד האדם החכם ביותר, במעשים היומיומיים שלהם עומדים ומצעירים כל רגע ורגע שהאדם נבדל מבעלי החיים בזה שיש לו בחירה לעשות טוב או רע. ולכן יש שכר ועונש כבר בעולם הזה של הגויים, בעולם של הלא דתיים. למה? זה בסיס לכל חוקה, לכל היגיון, שזה כבר לא היה צריך תורה. כמובן שהתורה נתנה את התשובה הזאת בבירור, אבל אפשר היה להבין את זה גם בלי תורה. אומרת התורה, אתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו. אבל יש הרבה שלא שומעים לחוקים ולמשפטים ולא עושים, ואדרבה, חלקם עושים דווקא אחרת, וגם הם חיים. מה מבינים? שהבורא, מה שהבורא קורא חיים, זה לא מה שהתרגלנו, מה שלימדו אותנו בבתי הספר. מה שנקרא בעיניו חיים זה דבר אחר לגמרי. אכילה ושתייה ושינה זה לא נקרא חיים. מה הראיה? בואו נראה. פסוק מזעזע. שימו לב איזה דברים, דברים ברומו של עולם. פסוק מזעזע. אדם שלא שומר מצוות, איך קורא לו הבורא? קורא לו מת. איפה זה כתוב? אסור להגיד דברים, אל מלא יש לך ראיה מוכחת. התורה אומרת ככה, שימו לב, פסוק בתנך, וכך כתוב, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. נאום השם אלוקים, והשיבו וחיו, תשוב מדרכך הרעה למען תחיה. איך אפשר להמית מת? מעולם לא שמעתי שמישהו שוכב על הרצפה מת שייך לבוא ולהרוג אותו. אבל בספר אלוקים מה כתוב? אני לא אחפוץ להמית את המת. לא רוצה, לא מעוניין להמית את המת. אדרבה, הפוך, שיחזור מדרכו הרעה וחי. איך הוא קורא לך אם אתה לא מחובר לחוקים? קורא לך מת. איך אתה יכול להסתובב 24 שעות ביממה 70 שנה בידיעה שזה שמחספק לך חמצן ואוכל וילדים וכל מה שיש לך מחשיב אותך כמת? מה זה מת? מנותק ממנו, זה הכוונה חיים. חיים, כמו שהתורה אומרת, ואתם הדבקים והשם אלוקיכם היום, חיים כולכם היום. אם אתה דבק בי, אם אתה שומע לי, אם אתה שומר את המצוות שלי, ראוי שנקרא לך חי. אם לא, על מה בדיוק אקרא לך חי? ומה הראיה? אתה רואה באוקיינוס, לפעמים יש אלפים, מיליונים של דגים מתים, והם באים עם גלי הים לכיוון החוף. כולם מתים, ברור, אין להם אישיות, אין להם זוזה, אין להם כלום. פתאום יש איזה דג ששוחה נגד הזרם. דג אחד, יודעים, זה חי. זה לא הולך עם הזרם. אל תסחף במה שהחברה קבעה לעצמה. החברה יש לה עמות מידה לפי הקלות, מחפשים חיים קלים, לא רוצים לעמוד בניסיון. לכן המציאו כל מיני צ'יזבטים כדי להגיד, זה לא אמת, זה לא. הרי אני תמיד טוען, אם בדף האחרון של התורה היה כתוב, ועכשיו יהודי יקר, אחרי שראית את כל נפלאות הספר, ושראית שאין ספק שהספר הזה ניתן ממני, בורא עולם, אני מרשה לך לעשות כל מה שמתחשק לך. אם תרצה לשמוע בקולי, תרוויח. לא תשמע בקולי, לא תפסיד, לא הרווחת, נשארת במצבך. יש אחד בהיסטוריה שהיה מערער על התורה? ודאי שלא. על מה? כל הסיבה של הערעור נובעת מבעיות מצפוניות. מה זה מצפן? כמו צפון, מראה את הצפון, את הדרך תמיד. כשאדם סוטה מהאמת, מתחיל לנקר לו משהו בלב. עשיתי לא טוב, רק מה? אני לא מעוניין להתאמץ, אז כדי להצדיק את הדרך שלי אני חייב למצוא תירוצים כדי שיהיה בסדר, שיחיה עם עצמי. לכן מה ההכחשה הכי נפוצה? לא מאמין, לא רוצה לשמוע, לא מעוניין, כי הוא יודע בעוד 10 דקות כבר לא יהיה לו מה לענות. ברור ופשוט. בואו נראה מה הכוח הבחירה הזאת, מה זה כל העניין הזה של תכלית החיים. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, אשר נתתי לפניך.
ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו בכל נפשך. אם אתה תשוב, תשובה מלשון לשוב מדרכך הרעה, מה יקרה? השם אלוקיך ריחמך, ירחם עליך וידון אותך בדרך אחרת כמו שידן אותך אלמלא היית שב. ואתה תשוב, סוג ח', ואתה תשוב ושמעת בקול השם ועשית את כל מצוותיו, לא מה שמתחשק לך, לא מה שקל, מה שקל, מה שפחות קל, אשר אנוכי מצווך היום, כי אל רחום השם אלוקיך, ולא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. שים לב, אחד הדרכים שאנשים מתעוררים לעשות תשובה ולהשתנות לטובה, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, בצר לך, פעמים צר לו לאדם, בורא עולם שולח מסר, תתעורר, לטובתך. כתוב, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. כמו שאדם שואב את בנו, לפעמים מעניש אותו כדי למנוע ממנו לדרדר לתרבות רעה ולכל מיני דברים אחרים, כך השם אלוקיך מייסרקה, לא כדי להכיב לך, לא חס ושלום שזה איזה סדיף שיושב ונהנה מזה שאתה סובל, אלא בדיוק הפוך, ירידה לצורך עלייה, לוקח ממך ממון כדי להעיר אותך, מה גרם לך להציל את הנצח שלך? אותו מכה שקיבלת. מה גורם להציל חיים של ילדים לפעמים? עונש אבא נתן. החיים כבר לא היו נראים אותו דבר בלי העונש. העונש הציל אותו מדרדר וכו' וכו'. עיקר הסיבה היום, שאנשים לא כל כך מעוניינים ולא מסכימים לבצע את חוקי האל, וממציאים כל מיני תירוצים והמטלאות. אחד הסיבות זה בעיות באמונה. בעיות באמונה. יש לאנשים הרבה ספקות, הרבה בעיות. כולם שואלים את השאלה המפורסמת הזאת. הנה, התורה מבטיחה שהצדיקים יהיה להם סוף טוב. שאם תשמע בקול השם תרוויח. ואם לא, תענש ותפסיד. מעשים יום יומה מוכיחים שאיש הישר בעיניו יעשה. לפעמים הרשע סובל, לפעמים הצדיק סובל, לפעמים הרשע שמח, לפעמים הצדיק שמח, כאילו שהכל מקרי, אין דין ואין דיין. נשאלת השאלה, למה הבורא לא מקיים מיד את מה שהוא הבטיח בתורה? השאלה הכי מפורסמת בהיסטוריה זו השאלה הזאת, כולם שואלים אותה, אני לא יודע אם יש אדם בעולם שלא שאל אותה. איפה הצדק? איפה המשפט? איפה אני אל האמת והצדק שכתוב בתורה? אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. במעשים שלי יום יום אני הצדיק סובל, והחבר שלי הרשע חוגג. איפה הצדק? בואו רגע ננסה לדמיין איך העולם היה נראה אם הבורא היה מיד מבצע את מה שהוא מבטיח בתורה. פירוש. תורה כתוב, מחלל שבת מות יומת, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. יהודי שמחלל שבת קורט את עצמו מהעם של בורא עולם. זה מה שנקרא עונש קראת, החמור ביותר בתורה, לא מצאנו חמור מזה. והנה אנחנו רואים שכל אלה שנוסעים קבוע בשבת ומדליקים אש ומבארים אש ועושים כל מיני עבירות בשבת, חיים לפעמים עד גיל 90. אז איפה המות יומת הזה? איפה הנחרט? לעומת זאת יש כאלה ששומרים שבת פתאום מתים בגיל 20. אז איפה מה שהתורה הבטיחה? בואו רגע נלך אחורה. אם כל עונש בתורה או כל שכר בתורה היה מתבצע מיד, מיד, איך שהיה עושה אדם עבירה מיד נענש, איך שאדם היה עושה מצווה מיד נזכר, מיד מקבל שכר, העולם היה נגמר ביום הראשון שהוא נברא. הכל היה נגמר. כל תכלית בריאת העולם הייתה מתבטלת. לא היה צורך באנשים כאן. היה יכולים לסגור את החנות וללכת הביתה. נגמר. למה? כי הרי התורה אומרת שתכלית החיים זה לעמוד בניסיון. כי מנסה השם אתכם. הדרך היחידה לעמוד בניסיון זה עניינים של מלחמה באמונה. עיניך רואות ימין והתורה אומרת לך שמאל. שטייס הולך ללמוד להיות מטוס קרב, החוק הראשון בטייס אומר ככה, מה שאתה חושב ומה שעיניך רואות, שים בפח, שכח מזה.
ותל לגמרי את מחשבתך, ותל לגמרי את ההבנה שלך. תמיד, אבל תמיד אתה חייב ללכת ולציית למה שהמחשב מולך מראה. מה פה הוא? זה נקרא ורטיגו. אדם טס מעל הים, טייס קרב. בתוך כדי הקרב הוא פונה ימין, חותך שמאל, מסתובב כמה פעמים באוויר. עכשיו, יש איזו נקודה שהוא לא בטוח אם הוא טס ישר או הפוך. למה? הוא מסתכל למטה, רואה כחול. מסתכל למעלה, רואה כחול. לא יודע מה זה ים ומה זה שמיים. לא יכול לדעת. הוא רואה הכל כחול מסביבו. לא בטוח עכשיו. עכשיו, בזיכרון שלו, הוא זוכר שהוא עשה שלושה סיבובים. פירוש שהוא טס הפוך. הוא מביט במסך, המסך מראה לו שהכנפיים הם ישרות, הוא טס ישר. הרבה טייסים התרסקו בגלל ששכחו את הכלל הזה. לעולם, אבל לעולם, אל תיתן למוח שלך להתגבר על מה שהמחשב מראה לך. בדיוק אותו דבר אומר לך בורא עולם. ועשית הישר והטוב בעיני השם, לא בעיניך. שים את האמת שלך בצד, האמת שלך זה גיבוב של שטויות. אוסף של שטויות שהמורה בבית ספר לימד אותך, והדוד והדודה ואבא ואימא וחבר והחברה והטלוויזיה וכל מה שראית, הכל הצטבר לעיסה אחת ועיצבו את האישיות שלך. מה עדיף? ללכת לפי כל אותם מורים שהם בעצמם טועים וחיים נגד חוקי הבורא ולהאמין להם כדי שתיקבר אתה והם בסוף ביחד, או ללכת על פי ההמלצות והחוקים של הספר שקיבלת מבורא עולם. למרות שלא תמיד זכית להבין את ההיגיון ואת העומק של הדברים. התורה כבר הקדימה תרופה למכה. מה כתוב? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. אל תנסה להבין אותי, אני ואתה הם לא באותה רמה. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם. הוא נותן שם דוגמה שההבדל ביני לביניכם זה כמו נשר לתולעת. אתה תולעת שבקושי זזה על הרצפה, ונשר שמקיף את כל העולם בכמה שעות בטיסה, אפשר להשוות, לשים אותם באותה קטגוריה? ודאי שלא. אלא תבין שאני הבורא ואתה הנברא. לא עשינו טירונות ביחד ואכלנו מאותו מסטינג, זה לא בדיוק אותו דבר כמו שהרבה חושבים. יש הרבה אנשים שמגיעים להרצאות ונותנים נאומים ומפריחים קושיות באוויר, ואין להם מושג בחיים שלהם, הם לא קראו שורה מהתורה. אני מוכן כמעט להישבע שאין היום אדם שאינו דתי אחד, מה שנקרא חילוני היום, אחד שקרא פעם אחת את התורה בעיון מאלף עטף. 13 שנה אני מוסר הרצאות בכל מיני מקומות. שאלתי את השאלה הזאת מאות פעמים. פעם אחת לא קם אדם אמיתי שאמר קראתי את התורה מאלף עטף ונשארתי איך שאני. לא קרה פעם אחת. אף פעם הם לא קראו. אף פעם הם לא למדו. אף פעם הם לא קראו פרשה אחת לעומק, ויש להם הרבה נאומים לתת. איך ייתכן? תארו לכם שאני אכנס לאוניברסיטת הרווארד לכנס של מדעני מוח ויגיד, רבותיי, כולכם מפגרים, מי אתה בכלל הדוקטור? מי אתה הטיפש? מי זה המדען הזה? כולכם בורים ועמי הרצון, אני אגיד לכם מה זה מוח. בהתחלה זה עושה הרבה רעש, יפה, איסטרה בלגינה קיש קיש קריה. מטבע בקופה עושה הרבה רעש, שהקופה מלאה אין רעש. בהתחלה כולם מתפעלים, מי זה הגאון הזה? אחר כך שואל אותי זכה, תגיד, מה הרקע ההשכלתי שלך? מאין אתה בא ואין אתה הולך? מי המורה שלך? מה התואר שלך? כמה שנים למדת על מוח? כמה ניתוחים ביצעת? לומר לכם את האמת? לא ראיתי בחיים שלי איך מוח נראה. פעם אחת אפילו לא. מה היו עושים? בועטים בי מהחלון, זורקים אותי, מרים אותי בכל הטלוויזיה, תראו את הליצן הכסיל הטיפש הזה. אבל מה העולם הזה היום? מלא בכאלה ליצנים. עומדים, פעם אחת בחיים לא פתחו, למדו הלכה, משנה, משהו. פעם אחת לא בדקו. ויש לו נאומים. אתם בימי הביניים, אתם לא מבינים, אתם, זה פלא פלאים. אז נחזור לעניין, אומר לך הבורא חביבי, יש אמת ויש מה שלימדו אותך כאילו זה אמת. אתה רוצה להיות חכם? לא איש הישר בעיניו יעשה, לא. ועשית הישר והטוב בעיני השם. והיום אנשים הרי מה שואלים? איפה הצדק? אם כל עבירה שאדם היה עושה, מדליק סיגריה בשבת, מיד מתפוצץ למוות, ביום הראשון של הבריאה,
כולם, אבל בלי יוצא מן הכלל, אפילו הגויים היו יושבים בשבת ולא זזים מילימטר ולא עושים שום דבר מהפחד של העונש, כי אחרי ששניים שלושה התפוצצו, מי יעיז לחלל שבת? איפה המבחן? איפה הניסיון? הוא התבטל עוד לפני שהתחיל. אז בשביל מה הוא טרח לברוא עולם ומיליונים ואנשים? הרי איך שזה התחיל, הכל מיד התבטל. כי האדם שרואה שאחד שנגע מתחשמל, והשני שנגע התחשמל, הוא כבר לא ייגע. לא שייך פה לתת לו שכר, לא מגיע לו שכר. אדם שפוחד למות מגיע לו שכר? הוא אוהב את עצמו, הוא לא רוצה למות. אבל אדם שראה שהתורה אומרת ימין, והמציאות היא ראתה שמאל, כמו שאומרים, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. אומרים לך על ימין, זה ימין, על שמאל שזה ימין, אתה חושב שזה שמאל? שמע לכל התורה ולחכמים, כי זה האמת. מה המציאות שלך? אתה רואה במציאות הפוך, אבל התורה זה דבריו של בורא עולם. זה לא הפרופסור באוניברסיטה שהבטיח הבטחות. זה לא חברי הכנסת שמבטיחים הרבה הבטחות. זה לא אבא ואמא. זה לא החבר'ה בשכונה, זה בורא עולם. זה בורא עולם שקורא לעצמו, אני אל האמת והצדק. אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. הרי יעלה על הדעת שאפשר לתת לו שוחד? איזה שוחד חשבנו לתת לו שהוא צריך להזהיר אותנו שהוא לא יקבל שוחד? אומרים חז"ל, אדם שרובו מצוות, מה הוא חושב? שאני אגיע ליום הדין, יש לי כבר איך לשחד אותו. תגיד לו, שמע, בורא עולם, עשיתי 90% מצוות. 10% עבירות. תקזז, חוק לי את העבירות, תוריד לי קצת מהמצוות, תכניס אותי ישר לעולם הנצח, גן עדן, כל ההבטחות, עולם הבא, ונגמור עניין. לא יעלה, לא יקום ולא יהיה. כל אדם קודם כל צריך להיפרע, נפרעים ממנו ממעשיו הרעים, אלא אם כן הוא שב בתשובה לפני שנפטר, אחר כך משלמים לו על השכר. לכן השאלה הזאת היא באמת, היא לא קיימת, היא נובעת מבורות. אין כזה דבר צדיק רע לו, רשע וטוב לו. אין כזה דבר, מכמה סיבות. קודם כל, אתה בכלל לא יודע מי באמת צדיק ומי רשע. איך שאנשים נראים ברחוב זה לא איך שהם בחדרי חדרים, הגמרא כבר אמרה את זה. אחד נפטר, מת מוות קליני, עלה לשמיים, חזר לחיים, אבא שלו שאל, מה ראית? אמר לו, הכל הפוך. כל מה שפה חשבתי, שם הכל מראים הפוך בשמיים. מי שהיה חשוב פה, הוא כלום שם. ומי שנראה פה כלום, בשמיים הוא נחשב גדול. למה? הוא ענב, הוא צנוע. הוא עושה את המצוות שלו בחדרי חדרים, בעילום שם. אבל האיש תרה ולגינה, כאיש קישקרי, הזה שעושה הרבה רעש, וכולם משתחווים לו, גם לאמה נשתחוו, אז מה? זה המציאות של העולם. לכן אתה לא יכול להגעת מי... רק השם יודע מי צדיק ומי רשע. השם חוקר כליות ולב, אפילו שמואל הנביא. שמואל הנביא שאומרים עליו שקול כמשה ואהרון, הוא בא להמליך את מלך ישראל, עומדים לו שם כמה גברים חסונים, בני ישי. חשב שזה המלך, חשב שזה המלך. מה אתה רואה מפה? שהאדם עם כל גדלותו לא מגיע לקצה של פירור של בורא עולם. מה השם אמר לו? התרשמת מזה, התרשמת מזה. כולם נעים, כולם נבונים, כולם חכמים, כולם יודעים את התורה. ומה יצא בסוף? ההוא העזוב שם עם הכבשים, שאבא שלו החביא אותו בכלל, לא רצה להביא אותו. ניסה להגיד שאין לו עוד בן, כי עוד קצת היה גם משקר, אומר אין לי בן בכלל. היה עליו שמועות, לשון הרע, דיבורים. מלך ישראל הכי גדול בהיסטוריה. מה אתה רואה מפה? זה מה שהוא אמר לו. האדם יראה לעיניים והשם יראה ללב. וזה כל מה שקורה פה. אנשים שופטים אנשים לפי התקשורת, לפי מה שומעים, שטויות. אז לכן כל מי שאתה חושב שהוא צדיק, לא בטוח צדיק. לכן שהוא קורא לו איזה טרגדיה, מיני לך לדעת שלא מגיע לו? ברור שהוא יתכן שמגיע לו. ויתכן ככה, רק אתה לא יודע. וגם אם תגיד שלא מגיע לו, והוא יש לו ניסיון, הרי התורה אמרה לך שמה שקורה בעולם הזה זה המשך של החיים הקודמים. כל החיים האלה זה גלגולים. בגלגול הקודם היית ראובן, עכשיו אתה שמעון. ממשיכים איתך מאיפה שהפסקת אז. אז לכן לא יכול להיות לך קושיות. אתה פשוט לא יכול לראות את כל הסרט. אתה רואה דקה מהסרט, ואתה מסיק מסקנות למה מגיע, מה לא מגיע. והדבר האחרון, עיקר הבעיה היום בדור, עניין הפרנסה. פרנסה, כמעט כל אדם היום בעולם הזה נהפך לגנב. כמעט כולם, גויים, יהודים, לצערנו הרב, הרבה נופלים במכשול הזה. אנשים לא עומדים בניסיונות, כולם רצים אחרי העושר.
אחרי העולם המטריאליסטי הזה, ואחרי השקר, ואחרי האשליות, והזהב הנוצץ, ומשקרים, וגונבים, ומרמים, ומזייפים, ובלי סוף דברים שומעים יום יום בתקשורת. ממה זה נובע? מחוסר אמונה. מה התורה אומרת? הרי כל אדם אומר, אתה אומר לו, בוא תלמד תורה, מה התשובה שלו מיד? מי יפרנס אותי? אתה תפרנס אותי? איך אני אשלם את המשכנתא? מי יאכיל את בניי? שאלות לגיטימיות, לא? ממה נובעות השאלות האלה? מבורות. מאיפה הבורות באה? הוא לא קרא מה שכתוב בתורה. מה אומרת התורה? לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית. ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת. ובורות חצובים אשר לא חצבת. כרמים וזיתים אשר לא נתת. כלום לא עשית. ואכלת ושבעת, תאכל ותשבע ותהיה שמח. רק מה? אל תהיה כפוי טובה. ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. מי הוציא אותך מעבדות לחירות? לא לשכוח את זה. לא תנסו את השם אלוקיכם כאשר ניסיתם במסע. אל תנסה את השם. קודם כל תן לי, אחר כך אני אשמע בקולך כי זה לא יעבוד. מראש הוא הזהיר אותך. תדע שכל הזכות שזכינו להיות העם הנבחר זה גם כן לא בזכותנו. רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם, אברהם, יצחק ויעקב. ויבחר בזרעם אחריהם בכם מכל העמים. לא בזכותך, כל מה שיש לך זה בזכות ההורים שלך, זכות אבות. מה הדבר הנפוץ ביותר שקורה היום? הזרה. פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת. ובקרך וצונך וכסף וזהב ירבה לך וכל אשר לך ירבה. ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. מה יוצא פה? מה זה כל היהדות? מה זה פירוש המילה יהודי בכלל? יהודי יש לו מילה אחת שמסבירה מהו, מודה. אבל יש שתי סוגי מודה, יש מודה ויש מודה. יש מודה על האמת מלשון אמת, הכל אמת. והמודה השני זה מלשון תודה. במילה היהודי, כל העניין הזה של ההודעה מסבירה מה זה כל היהדות. תמיד מודה על האמת ותמיד אומר תודה, פירוש לא כפוי טובה. כמה פעמים מצאנו בתורה הזרה לא להיות כפוי טובה בין אדם לחברו? כפוי טובה זה נגד כל המהות של היהדות. אומרת לך התורה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך המוציאך מארץ מצרים. אתה תהיה גאה. כוחי ועוצם ידי. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. רק מה? ממשיכה התורה פסוק נוסף ואומרת, וזכרת את השם אלוקיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כל מה שהצלחת בחיים שלך מא' ותו, הכל היה ברצונו, הכל היה בהסכמתו, והוא זה שסיפק לך את הכל. ואם חס וחלילה היה רוצה אחרת, מצבך היה הרבה יותר גרוע. יש מצבים שאדם רואה בחיים, כל מה שתנסה לא תצליח. ויש מצבים אחרים, לא עשית כלום והכל נעשה בשבילך. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, לנשום, ללכת. אדם מתרגל, הולך, הוא אף פעם לא אומר תודה. פעם אחת הוא רואה נכה בבנק, מנסה לפתוח את הדלת, אין לו כוח לדחוף את הדלת. פתאום הוא אומר, אם לא היה לי רגליים הייתי כמוהו, איזה מסכן הייתי. פתאום הוא אומר תודה שיש לו רגליים. 30 שנה הוא הולך, פעם אחת הוא לא חשב לומר תודה. על האוכל? פעם אחת הוא רואה מה הולך באפריקה, פתאום הוא אומר, אני מתלונן, תראה מה יש לי. דרך האדם תמיד להשוות את עצמו לשיש להם יותר. כמה יכול היה להיות לי? זה מה שגורם לקינה וכל הדברים האלה. אבל החוכמה היא באמת להיות הפוך, לראות מה יש לי, לא מה אין לי. תסתכל על החצי כוס המלאה. אומרת התורה, משפט כזה אי אפשר, לא נשאר עוד מה לערער עליו. אומרת התורה ככה, תשמע. אומרת התורה, למען ענותך, לשון לענות, עינוי, למען נסותך, ניסיון, למה? להטיבך באחריתך.
למקום אחר, בספר דברים פרק ח', למען ענותך לנסותך, כל ניסיון, לדעת את אשר בלבבך, תשמור מצוותיו, אם לא, תשמור או לא תשמור, ותדע עוד משהו, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, לא באת כאן לאכול, גם בעלי חיים אוכלים, זה לא חיים, זה רק קיום, צריך בטרי, המחשב עובד, הוא צריך בטרי, אין מה לעשות. אבל אומרת התורה, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. בלי תורה אין לך חיים, אתה לא מחובר לתורה, על התורה נאמר, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. וידעת עם לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנו, מתוך אהבה, אבל לא מייסר את בנו כדי להכאיב לו. כאשר ייסר איש את בנו, הכל מלשון של חינוך, כך השם אלוקיך מייסריך, ושמרת את מצוות השם ללכת בדרכיו ולהיראה אותו. למה צריכים לשמור מצוות? יש כאלה שחושבים, השם חסר לו משהו, לכן הוא צריך שאני אעשה את מה שהוא אומר לי כדי שהוא יהיה יותר טוב, ירגיש יותר טוב, יהיה חס וחלילה יותר מושלם, אבל זו טעות חמורה. התורה כבר הקדימה תרופה על המכה, היא ענתה כבר על הטיפשות הזאת שיש כמה כאלה שחושבים. אומרת התורה, למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם. כמעט כל פעם שהתורה דיברה על המצוות ועל הניסיון, תמיד היא מדגישה למענך, למען יטב לך, למען יטב לך ולבניך וכו' וכו'. אתה לא עושה לי טובה, איתך או בלעדיך אני מושלם, הייתי פה לפני שבראתי אותך, וגם אחריך אני אהיה. שום דבר ממה שתעשה לא משביח אותי או מוריד אותי. אין אני תלוי בך בכלל. אני כולי רוחני ומושלם, ואתה פיזי, שילוב של רוחניות וגשמיות, גוף ונשמה. שמתי אותך כאן לעמוד בניסיון, שנאמר, מה ואתה ישראל? מה השם אלוקיך שואל מאמך? מה בסך הכל אני מבקש ממך? להירא את השם אלוקיך, יראת שמיים, ללכת בכל דרכיו, לאהבה אותו, לעבוד אותו בכל לבבך ובכל נפשך, למה? לטוב לך, למענך. כל מה שתעשה, הרווח כולו שלך, נטו שלך. לעולם אדם לא יפסיד מזה שהוא שומע בקול הבורא. רק מה? חייב הבורא לבלבל את העניינים, כדי שלא ייראה שכל פעם שנתת צדקה, מיד הרווחת כפול. כי כולם ייתנו, ועל זה לא מגיע שכר, אין ניסיון פה בכלל. אז אדרבה, נתת צדקה, יצאת החוצה, קיבלת טיקט, רפורט, גררו לך את המכונים, פה הניסיון. התורה אמרה שהצדקה מעשירה את האדם, לא גורמת לו עוני. והנה במציאות, תראה, קרה לי בדיוק הפוך. מה יותר חשוב? מה שראית היום או מה שהשם יפתיח? ודאי, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יישר קו עם כל אחד. רק מה? אומרת התורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. והכללה, אם לא תשמעו, כל כך הרבה אנשים רצים לקבל ברכה פה ושם. הברכה נמצאת בהישג ידך, רק תתאמץ, תשמע בקולו ולא תפסיד. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, הכל בחירה שלך. אפשר גם לבחור במוות, אפשר לבחור בשקר. שני אנשים עולים לרכבת, שניהם צריכים להגיע צפונה. אחד עלה לרכבת צפון, השני בטעות עלה לדרום. שניהם יושבים ונהנים מהמזגן. שניהם זזים בתנועה ורואים נוף יפה. שניהם יושבים שעתיים ברכבת. אחד הגיע למקום חפצו, שם מחכה לו מישהו צ'ק, שמן, תודה שהגעת בזמן, הנה שכרך. והשני הגיע לכיוון ההפוך. שניהם היו נראים בדיוק אותו דבר, זה אוכל, זה אוכל, הדתי אוכל, הלא דתי גם כן אוכל, זה רץ, זה רץ, זה הולך, זה הולך, זה קורה, זה קורה, זה ישן, זה ישן, זה קורא ספרים, זה קורא ספרים אחרים, לכאורה כמעט כל החיים אותו דבר. זה חי כל רגע ביתר, והשני כל רגע שלו בכיוון ההפוך מהתכלית שלו. מה הבעיה? שצריך להגיע בסוף לנקודת ההתחלה,
לתקן את הנזק שגרמת. לא רק שלא השגת כלום, הראת את מצבך, ולהגיע לנקודת האפס זה כואב מאוד. תורה אמרה, אמנם יש בחירה, אבל זה לא מה שחושבים שהיא בחירה חופשית לגמרי. כי התורה יש בה אילוצים. התורה אומרת, אם תעשה א', ב', ג', תקבל טוב. אם תעשה ד', ה', ו', תקבל רע. תיענש על מעשיך, פירוש, יש דין ויש דיין. פירוש, הבחירה היא לא לגמרי חופשית. אם לא היה שום עונש, שום מציאות, אז ממילא לא הרווחת, אבל גם לא הפסדת. אבל פה זה לא ככה, זה או שאתה מרוויח כרגע, או שאתה מפסיד. אין רגע בחיי האדם שזה סתם, שזה אמצע, שזה מצב סטטי, או שאתה בעלייה או שאתה בירידה. כל רגע ורגע, כמו במניות, כל שנייה זה זז, אין איזה כמעט מניות נפוצות, אין שנייה שהן עומדות במקום. כל הזמן זה או כלפי מעלה או כלפי מטה. כל אלפית השנייה זה זז, ימין, שמאל, ימין, למעלה, למטה, למטה, זה החיים של האדם. שעה של הצלחה, שעה של כישלון, בסוף מחשבים את הכל. מה זה דין וחשבון? עושים חשבון על כל פעולה ופעולה. עתיד אדם ליתן דין וחשבון על שיחה קלה שהיה לו עם אשתו בחדרי חדרים. כל פעולה פעוטה שלכאורה אין לה שום ערך בכלל. עד איפה כל דבר ודבר מביאים בחשבון. שנאמר, ועין רואה ואוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים. הכל מוקלט, הכל מוסרט. בסופו של דבר תצטרך לעבור את הכל. מה הרווחת? זה שאתה מתעלה מהמציאות לא אומר שהמציאות לא קיימת. לסיכום, המסקנה, כל אדם אחראי למעשיו. אדם לא נענש בגלל אבא שלו ולא נענש בגלל בנו, אלא אם כן הוא אשם במה שבנו עושה. כל אדם אחראי למעשיו, איש בחטאו יומת, כך כתוב. אדם צריך לשים את כל כוחו, כל מאודו, בכל דרך שהיא, לשמוע בכל השם. ובתמורה, התורה אומרת, והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה, סגולה מלשון מסוגל, יכולת, לשמור את כל מצוותיו. קראת איתך ברית, לתיתך עליון על כל הגויים, לעשות אותך עם מעל כל העמים בעולם, אשר עשה לי תהילה לשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש להשם אלוקיך. לכן אסור לך להתנהג כמו שאר העמים, לכן אסור לך להתחתן איתם, לכן אסור לך להיות דומה להם בכל דרך שהיא, כיוון שעד נקודה מסוימת היית כמותם, ואיזה דור אחד בהיסטוריה לקחתי אותך והעליתי אותך למדרגה רוחנית גבוהה מאוד. אתה לא יכול לעשות כל מה שמתחשק לך. יש לך חוקים, ועל החוקים האלה בסוף, שתעמוד בניסיון, תקבל את שכרך. יהי רצון לסיכום שהדברים ישבו על לב של כל יהודי ויהודי שישמע אותם ויעשה חשבון נפש לעצמו. האם כדאי בשביל כמה תענוגות מדומות וכמה דברים שבמילא לכאורה אדם כבר התרגל לעשות אותם, באמת הוא לא נהנה מהם, ממש הוא לא נהנה. חשבון פשוט שלו, אם הוא יבחן טוב טוב את החיים, מה הוא מרוויח לעומת מה הוא מפסיד, הוא יגלה תמונה מזעזעת שההפסד הוא עצום. ההפסד של האדם הוא עצום. כמה אפשר להפסיד בשביל כמה רגעים של תענוגות? 5 דקות פה, שעה שם, יום פה, יום שם, תחבר את הכל, זה כלום. אם אדם הגיע לגיל 70 וחסך מיליארדים של דולרים, הכי עשיר בעולם, והוא עומד רגעים לפני המוות, ובא איזה רופא אומר לו, ידידי, יש לי כאן כוסית תרופה היחידה בעולם, אין אותה עדיין, זה היחיד שפיתחנו עדיין, ייקח עוד 20 שנה עד שנפתח תרופות, והמחלה שלך, אם תשתה את הכוס הזאת, ב-90% תירפא ותוכל איכשהו לחזור לחיים תקינים, לאולי עוד שנה, אולי עוד שנתיים, לא יודעים, אין הבטחות בדברים כאלה. אומר אותו יהודי, דוקטור, יברכך השם, תן את התרופה, תציל אותי. אומר, רגע, שמע, העולם הזה זה מסע ומתן, זה לא הולך ככה. אני פיתחתי את התרופה הזאת שנים רבות, אני מוכן להציל אותך. בתנאי אחד, יש לי כאן חוזה מוכן. כל המיליארדים שלך, הכל עובר אליי, משאירים לך רק $1,000,000, שתוכל לחיות, יהיה לך מספיק לצרכים שלך עד יום מותך. הכל הולך אליי.
אבל אני נותן לך את התרופה. רוב האנשים, כל אדם נורמלי, הרי אדם רגע לפני המה מוכן לעשות הכל כדי לא למות. מדברים, מתרברבים, לא חשוב, כן חשוב, שמגיע רגע האמת, כולם רועדים ובוכים. ראיתי במו עיניי כמה אנשים פוחדים מרגע המוות, רגעים לפני. האדם היה מוכן עכשיו לחתום בשנייה, לקחת את התרופה ולהינצל, לצאת מהבית חולים הארור הזה. הבית חולים כולם דתיים, אבל למה צריכים להגיע לשם? נשאלת השאלה בסיפור הזה ככה, רגע. תרחת 50 שנה כדי לחסוך מיליארדים. רצת נסיעות, טיסות, פגישות, ימים ולילות, הגב שלך נשבר. רצת, התווכחת, בתי משפט, מריבות, שותפים, צרות. ויתרת על חיי המשפחה, ויתרת על רגעים עם הילדים, ויתרת על כל כך שלחסוך את העון הזה, 50 שנה של עמל. ובסוף, ברגע אחד, אתה מוכן לתת את זה כדי לקנות עוד יום אחד חיים. אז אתה רואה שכל החיים שלך זה שקר. 50 שנה טרחת, ומה שהשגת אתה מוכן לתת כדי לקנות עוד שעה חיים, עוד יום חיים. מה אתה מבין מזה? כל החיים שלך, הכל טעות. ככה חינכו אותך, אבל זה לא אומר שזה האמת. כל החיים של האדם, בסופו של דבר, אם הוא מנתח אותם כראוי, הוא רואה שלא יעלה על הדעת להצליח ללכת נגד הבורא. והעיקר לא להיות כפוי טובה. תודה רבה ולילה טוב.
רחמנו השם אלוקינו רחם ויען ישרו מן המבורכים ויען ירושלים ירחו רחם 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 ירחם רחמנו is the faith of Mashiach Via la Baiz Adon and Via Kodosh Yirachem Rachem Rachem Via Zio Mishkan Kivahot Lecho Via Mahfuz Beis Dovin Mashiach בברוקלין קולג' ירד בקלטת וידאו לנצח נצחים. אתה יכול לבוא עם הקלטת לקדוש ברוך הוא, להגיד לו אבא שבשמיים, גזרתי את הקוקו לכבוד שמיים. הקצר הזה במונצי
השפיע עליי מאוד. ותוך חודש מאותו יום מצאתי את עצמי בישיבת אור ישראל, והחלטתי לעזוב את הכל ולהשקיע את כל הזמן שלי בלימוד תורה. לא עניין אותי כסף, לא עניין אותי שום דבר. עזבתי פשוט הכל ובאתי פה ללמוד תורה. יש עכשיו את ההוריקן סיזן, מה שנקרא, הוריקנים, יש גלים מטורפים בים, ואני פה, החלטתי לבוא לפה. עברתי במונסי במקרה, דרך חבר, ואיכשהו שעה וחצי לפני הטיסה שלי דחיתי את הטיסה, ואני, יש לי עוד חודש. הטיסה שלי עוד חודש וחצי. זהו בעצם. נראה מה יהיה. רחל, רחל נו השם אלוהינו רחל, הוא ים ישראל ולעם לכל רחל, ים ירושלים לכל רחל. מלכוס בייס דוד משיחך ויאללה בייס הגוד